בסיפור מעשיות, בסיפור ממעשה מבין מלך ובין שפחה שנתחלפו, אז רבנו מתחיל את הסיפור במעשה במלך אחד, שהייתה שפחה אחת בביתו, שהייתה משמשת את המלכה. והגיע זמן לידתה של המלכה, וגם השפחה הנעל הגיע זמן לידתה באותו העת. והלכה המילדת והחליפה הולדות, למען תראה מה יצמח מזה ואיך ייפול דבר. והחליפה הולדות, והניחה בין המלך אצל השפחה, ובין השפחה אצל המלכה, ואחר כך התחילו אלו הבנים להתגדל. מה הייתה המציאות? המלכה והשפחה ילדו באותו זמן, והייתה להם אותה מילדת. הם היו חדר ליד, אחד ליד השני. המילדת לקחה את הבן מלך, שמה אותו אצל השפחה. ואת הבן שפחה שמה אצל המלכה, ואף אחד לא יודע, חוץ מהמילדת, אף אחד לא יודע מהחילוף הזה. המילדת היא היחידה שיודעת מזה. לאחר מכן, כשהם גדלו, אז בעצם מי שגדל וכולם מתייחסים אליו כבן המלך, זה בעצם בן השפחה. והבן המלך האמיתי גדל כבן שפחה. וככה הם גדלים, והסיפור הזה עוד הולך ומתקדם עם הרבה הרבה, הרבה דברים שקורים בהמשך הסיפור. ידוע שכל דברי רבנו בכלל, ובפרט בסיפורי מעשיות, זה יסודות מאוד גדולים בכל סדר בריאת העולם, ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את עם ישראל, בכלליות, בפרטיות ובפרטי פרטיות. זה מקיף למעשה, הסיפורי מעשיות מקיף למעשה את כל המציאות, את כל המציאות שלנו. החילוף הזה זה יסוד מאוד גדול, שלמעשה מלווה את כל האנושות ואת עם ישראל מבריאת העולם ועד ביאת משיח צדקנו. והיסוד והכלל שיש מושג רוחני שנקרא בן מלך, ויש מושג רוחני שנקרא בן שפחה. ולפני, וכמובן שהבן מלך מצד, תראה נראה מה זה, למה זה רומז, אבל מצד התואר שלו, ודאי שהוא החשוב, והבן שפחה הוא התפל. ומה אנחנו רואים? שהתפל הוא נחשב כעיקר, והעיקר נחשב כתפל, ויש פה איזשהו חילוף, שכל הסיפור זה איך מחזירים בעצם את המצב למקום המתוקן שלו, שהבן מלך הוא בן מלך, והבן שפחה הוא בן שפחה, שכל אחד במקומו. למה הדבר מרמז? הלכה למעשה, במציאות שלנו, למה זה מרמז למעשה הבן מלך והבן שפחה? יש הרבה דרכים לראות איך זה חוק בבריאה, חוק בכל המציאות שלנו, החילוף הזה של הבן מלך והבן שפחה. נתחיל לראות כמה רובדים, כמה בחינות בנקודה הזאת של החילוף של הבן מלך והבן שפחה. נתחיל מהנקודה, קודם כל, הנקודה הפנימית שבתוכנו. בכל אחד מאיתנו יש בן מלך ויש בן שפחה. והבן שפחה יש לו חשיבות לפני הבן מלך. על מה זה מרמז הבן מלך? אנחנו אומרים בבוקר, בברכות השחר, אלוהי, נשמה שנתת בי תאוריי. אתה וראתה, אתה יצרתה וכו'. על מה אנחנו מודים לקדוש ברוך? כשאנחנו אומרים, אלוהי, נשמה שנתת בי תאוריי, על מה אנחנו בעצם מודים? על הנשמה האלוקית. לכל יהודי יש נשמה שהיא חלק אלוקה ממעל. מצד הנשמה האלוקית, מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים את האמת, את הטוב, להתקרב לקדוש ברוך הוא, לקיים את התורה, לדבוק בדרכים של הקדוש ברוך הוא, לדבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא. פירוש הדבר שהנשמה האלוקית זה בעצם המציאות האמיתית של האדם היהודי, עצם האדם היהודי זה הנשמה האלוקית, ואנחנו נעשה, זה, לכל אחד מאיתנו קיבלנו את זה במתנה, מצד בריאת העולם, מצד שאנחנו יהודים, קיבלנו במתנה נשמה אלוקית. אבל מכיוון שהקדוש ברוך הוא רוצה שבעולם הזה יהיה עבודה ויהיה בחירה ויהיה בירור בין הטוב והרע, נתן לנו עוד מתנה. איזה מתנה? בן שפחה. מי זה הבן שפחה? הנפש הבהמית. לעולם אנחנו נמצאים בהתמודדות בין הנשמה האלוקית לבין הנפש הבהמית. מה זה הנפש הבהמית? למרות שבדור שלנו לא צריכים הסברים גדולים, זה ברוך השם, זה כמעט כל אחד מכיר את הנפש הבהמית, היינו אומרים אפילו אולי קצת יותר מדי טוב, אנחנו מכירים את זה, אבל על כל פנים, הנפש הבהמית רוצה בדיוק הפוך מהנשמה האלוקית. הנפש הבהמית רוצה את התאוות של העולם הזה, הנפש הבהמית אנוכית, חושבת על עצמה, לא מחפשת אמת, מחפשת הנאות, תענוגים, ולא אכפת לנפש הבהמית מצד האמת. מה העבודה שלנו בעולם הזה? לכל אחד מאיתנו, בעצם העובדה שאדם בא לעולם,
מהאדם הגדול ביותר עד האדם הקטן ביותר, יהודי תמיד חי פה בעצם עם נשמה אלוקית ונפש בהמית ביחד. אמרנו פעם שיש כזה דבר, יש כזה מחלה שנקראת סכיזופרניה, פיצול אישיות. אני לא יודע איך אצל גויים איך זה מתבטא, אצלנו זה ברור, אנחנו כולנו סכיזופרנים באיזשהו מקום. לחיות עם נשמה אלוקית ועם נפש בהמית ביחד, זה הדבר הכי קשה בעולם. מדוע? בשמונה בבוקר, הנשמה האלוקית קצת מאירה בתוכנו, אדם מחליט שהוא רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי. בתשע, הנפש הבהמית התעוררה, כי היא קמה יותר מאוחר, היא אוהבת לשאול, אז כל השאלה זה בעל הנפש הבהמית, אז היא קמה בתשע, פתאום בתשע, האדם רוצה לנסוע לתאילנד. אז אני לא מבין, איך זה בשמונה רציתי להיות רבי שמעון בר יוחאי, בתשע אני רוצה לנסוע לתאילנד. איך זה מסתדר ביחד? זה הבן מלר והבן שפחה. אין דבר, באמת, לעתיד לבוא אנחנו נראה שלא, אין מציאות יותר קשה מזה, לחיות בגוף אחד עם שני דברים כאלה. שני כוחות מאוד מאוד עוצמתיים, גם הנשמה האלוקית זה כוח מאוד עוצמתי, גם הנפש הבהמית מאוד עוצמתית, ואף פעם אין שלום ביניהם, אין הסכמה ביניהם, זה במהות שלהם הם מתנגדים. זה למעשה, בכללות, זה אחד הפירושים העמוקים, מי זה הבן מלך ומי זה הבן שפחה. מהסיפור הזה אנחנו רואים, מתחילת הסיפור, אנחנו רואים פה לכאורה דבר לא כל כך מובן. הבן שפחה, הוא נותנים לו בעצם את החשיבות, הוא נקרא בן מלך. מה המשמעות של הדבר? המשמעות של הדבר זה יסוד מאוד גדול, זה יסוד מאוד גדול המשמעות של הדבר. לפני שאדם זוכה לקבל התעוררות, גילוי של הנשמה האלוקית בתוכנו, בהכרח שקודם כל מי שבתוקף ושולט זה הנפש הבהמית. ועל זה התורה גם מלמדת אותנו את היסוד הזה. ויצר האדם רע מנעוריו. קודם כל, מה שאדם מכיר בתוכו, נתקל בתוכו, חווה בתוכו, זה את היצר רע, זה הנפש הבהמית. מתי אנחנו מתחילים לקבל את הנשמה האלוקית? מתי האדם מקבל את הנשמה האלוקית? מתי אנחנו מקבלים את זה? בבר מצווה. בבר מצווה, הסוד של הבר מצווה זה סוד. הבר מצווה זה סוד. זה יום אחרי 13 שנה, פעם, על כל פנים היו דורות שזה היה ככה, זה בדור שלנו תכף נראה שזה לא בדיוק ככה, אבל ביום של היום הולדת של ה-13, איך שהייתה שוקעת החמה, הגיע צאת הכוכבים של היום של הבר מצווה, האדם מתחיל לקבל את הנשמה האלוקית. לכן גם אנחנו מזה נבין מדוע אדם לא מחויב במצוות לפני גיל 13, לפני הבר מצווה שלו. למה הוא לא מחויב במצוות? כי הוא לא מסוגל לקיים מצוות. אפשר לחנך אותו, כן, המצוות חינוך זה גם לא עליו, זה על האבא שלו, על ההורים שלו, עם שיטות שונות, אבל על כל פנים, לא תובעים מילד, מילד לא תובעים ממנו להיות אחראי על מעשיו, ולהיות בוגר, ולדעת מה טוב ומה רע, ולהתנהג על פי זה. מדוע לא? אומר רבנו אריה הקדוש, בספר שיקרא עץ חיים, הוא אומר, כי האדם לא קיבל את הנשמה האלוקית לפני זה, אז איך תתבע ממנו? באמת, הוא רק נפש בהמית. לכן הוא חלש, הוא קטן, הוא חסר עונים, וזה לטובה. כי על ידי זה בעצם אנחנו יכולים לחנך אותו. אחרת לא היה מציאות, אחרת לא היה מציאות של חינוך. לכן, הבנו אומר, הבן שפחה גדל כבן מלך, הכוונה נותנים, מתגלה בעולם, מתגלה במציאות, קודם כל, הנפש הבהמית. ואחר כך, אחרי שאדם כבר השתרש בנפש הבהמית, והתרגל לנפש הבהמית, רק אז מגיעה הנשמה האלוקית לאדם. לכן גם המלחמה היא כל כך קשה. אם זה לא היה כך, אז המלחמה הייתה יותר קלה. אם לפחות שיהיה בו, נגיד שפה, שווי כוחות, שלפחות יהיה איזה שווי כוחות, שיגדלו ביחד. לא, אנחנו רואים שזה לא כך. קודם כל האדם מתרגל לנפש הבהמית, חי עם הנפש הבהמית, רק אחר כך מתחילים לגלות לו את הנשמה האלוקית. לכן המלחמה, ההתמודדות והבירור בין שתי הבחינות האלה היא מאוד קשה. היא מאוד קשה. כשאדם מתחיל לגלות את הנשמה האלוקית, ופתאום הוא מבין, יש תורה, יש את הקדוש ברוך הוא, יש לנו חיובים כלפיו, זה היה אחרי שהוא כבר התרגל לנפש הבהמית, לכן המלחמה היא כל כך קשה. בפרט שבדורות שלנו, בפרט שבדורות שלנו, הבעיה שהבר מצווה זה לא בגיל 13. אני מכיר הרבה אנשים שהבר מצווה שלהם היה בגיל 30, 20, 30, יש כאלה שאפילו בגיל 40. בכלל לא קיבלו את הנשמה האלוקית עד הגיל הזה. הרבה אנשים צריכים, הם לא יודעים, אבל צריכים לחוג את, לעשות יום הולדת בגיל אחר לגמרי. ביום שהם התחילו להכיר את הקדוש ברוך הוא. היום שהם התחילו להכיר את הקדוש ברוך הוא,
כשאדם התחיל להכיר את הקדוש ברוך הוא, למעשה זה היום שהוא התחיל לקבל את הנשמה האלוקית. לפני זה לא היה לו שום גילוי מהנשמה האלוקית. זה עוד יותר מעצים את המלחמה. זה עוד יותר מעצים את המלחמה בתוכנו, כי האדם יותר השתרש. הרי אחרי גיל 13, שגם מתגלות התאוות של העולם הזה, אז הנפש הבהמית עוד הרבה יותר בתוקף ממה שהיא עד גיל 13. אם אדם לא קיבל נשמה אלוקית בגיל 13, וכמעט כל הדור שלנו זה כך, לכן המלחמה הרבה הרבה יותר עוצמתית, כי הנפש הבהמית עוד יותר בתוקף בתוכנו. יותר התרגלנו למציאות של הנפש הבהמית. אבל אנחנו רואים, זה מה שרבנו מלמד אותנו, את היסוד הזה. רבנו פה מלמד אותנו את היסוד הזה, שהנפש קודם כל מתגלה באדם, הנפש הבהמית לפני הנשמה האלוקית. לכאורה פה מתעוררת קושייה, קושייה לא על רבנו, כי רבנו רק מגלה את דרכי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. יש פה איזו קושייה לקדוש ברוך הוא. אולי זה לא פייר, אולי זה לא מאזן כוחות נכון, למה הנשמה האלוקית מתגלית כל כך, אחרי כל כך הרבה זמן? באמת, זה שאלה גדולה הדבר הזה. באמת יש בזה שאלה גדולה. אבל יש בזה גם סוד. בדבר הזה יש סוד. אמנם במציאות שפה בעולמנו, הנפש הבהמית מתגלית באדם לפני הנשמה האלוקית. אבל צריך לדעת, לפני זה האדם כן קיבל רק את הנשמה האלוקית. מתי זה היה? עכשיו בוא נתבונן רגע בסיפור. המלכה הייתה בהיריון. השפחה הייתה בהיריון. כשהמלכה הייתה בהיריון היה עובר. עוד לא היה בן אדם בעולם, אבל היה עובר. העובר הזה הוא בן מלך או לא בן מלך? איך מתייחסים אליו? איך מסתכלים עליו? כבן מלך. ואצל השפחה זה בן שפחה. זאת אומרת שבאמת הבן מלך כן היה נקרא בן מלך, כן היה נקרא ונתנו לו את החשיבות, אבל באיזה זמן? בזמן שהוא היה עובר. ואותו דבר לגבי הבן שפחה. לכאורה, מה זה מועיל? בסדר, אבל בעולם הזה, הלכה למעשה, בעולם הזה הוא נולד כבן שפחה. הוא גדל כבן שפחה, בן מלך האמיתי. אבל באמת, רבנו בעניין הזה רומז לנו על נקודה מאוד מאוד עמוקה. נקודה מאוד, זה כמעט נקודה של סוד, מה שרבנו רומז פה. אמנם אמרנו שמתגלה באדם, מתגלה באדם בעולם שלנו, בעולם שלנו מתגלה באדם קודם כל הנפש הבהמית. אבל כל אחד מאיתנו, לפני שהוא בא לעולם, הקדוש ברוך הוא מאיר בו את הנשמה האלוקית באור ובתוקף ובעוצמה מאוד גדולה. זה אומר הזוהר הקדוש, לפני שנשמה באה לעולם, הקדוש ברוך הוא מראה לה את כל השכר וכל מה שיכולה להרוויח ולקבל אם היא תזכה לעבוד את הקדוש ברוך הוא. פירוש הדבר שבאמת הנשמה האלוקית כן מאירה בתוכנו. רק זה לא היה פה, זה היה במקום נעלם. עכשיו, ברגע שבאנו לעולם, יש מלאך ממונה על זה, נתן לנו פה מכה קטנה, ככה הגמרא אומרת, נתן לנו פה מכה קטנה, השכח מאיתנו את הכל, שכחנו. באנו לעולם, שכחנו איפה היינו, אבל ראינו לאן, מיד התינוק רואה לאן הוא בא. לכן תינוקות, איך שהם נולדים, הם מתחילים לפקוט. זה הבכי של כל העולם הזה. זה נקרא עוברי בעמק הבכה, הוא מבין שהוא בא לעמק הבכה. מה זה עמק הבכה? דוד המלך אומר שהעולם הזה נקרא עמק הבכה. למה זה נקרא עמק הבכה? כולם בוכים פה. זה המקום שכולם בוכים. התינוק, יש לו, מכיוון שרק עכשיו הוא קיבל את המכה, הוא עוד זוכר מאיפה הוא בא, והוא כבר מבין לאן הוא הולך, ישר הוא בוכה התינוק. זה כל תינוק, איך שהוא מגיע לעולם, דבר ראשון שהוא עושה, הוא מתחיל לפקוט. אבל, לכאורה, יש פה שאלה. אם כך, אם, בסדר, הקדוש ברוך הוא יראה לנו, ראינו, הרגשנו, חווינו, עכשיו, שכחנו את זה. אז מה זה מועיל לנו? האם זה מועיל לנו הדבר הזה? אז אומר רבנו הרי הקדוש, לעולם האדם לא שוכח שום דבר שהוא חווה. כל דבר שאדם חווה, הוא מרגיש את זה, זה חקוק בתוך נשמתו של, זה חקוק בתוך נשמתו של האדם. החוויה, הזיכרון, יש לנו זיכרון קדום. בכל אחד מאיתנו יש זיכרון קדום, שברגע שהזיכרון הזה, מה שהקדוש ברוך הוא צריך לעשות זה רק להזכיר ליהודי את הזיכרון הזה. וברגע שאנחנו זוכרים את הזיכרון הזה, ברגע אחד אנחנו רואים, האדם מקבל כוחות עצומים, לעזוב את המקום שבו הוא נמצא ולרוץ אל הקדושה. אחרת זה לא מובן, זה לא מובן איך בן אדם, כמו שיש לי ידיד טוב, לפני שנתיים הוא הגיע לשיעור, עכשיו הוא היה כל כך תמים במקום שבו הוא היה, הוא היה סוחר סמים. אז אחרי השיעור הוא היה פותח מראה את הסחורה שהוא קיבל השבוע. עכשיו אני שמתי לב, הוא כל כך לא מתבייש בזה, אז אמרתי זה נקודה טובה. למה? למה זה נקודה טובה? הוא אפילו לא מבין שיש בזה משהו שלילי. אם הוא חושב שאין שום בעיה להראות לי
איזה סוג של עשב או חשיש הוא קיבל השבוע, זה הגיע לו איזה פעם אחת ממרוקו, זה הראה לי, הוא הסביר לי שזה איכותי, אז חשבתי לעצמי, רגע, אתה לא מבין שזה לא שייך לי הדבר הזה? עכשיו לא, הוא לא חשב בכלל, אמרתי, זה נקודה של אמת, הוא כל כך תמים, הוא אפילו לא רואה בזה שום דבר רע, אז זאת אומרת שבכלל אין טענה כנגדו, תינוק שנשבע גמור, ואני אספר לכם, הידיד הזה שלי, ברוך השם, התעורר, ברוך השם, התעורר, התעורר מאוד, אחרי שש שנים של, ברוך השם, הוא עשה, היה סוחר טוב, הוא ידע איך לעשות, זה כישרוני, הוא כישרוני במסחר, הוא היה סוחר טוב, וגם מארגן מסיבות בכל העולם, והוא התעורר, ברוך השם, קיבל את הניצוץ הזה, הקדוש ברוך הוא הזכיר לו, אמר לו, תראה, אתה זוכר, היינו ביחד לפני שבאת לפה, ברגע שהתעורר, ארבעה חודשים אחרי שהתעורר, יום אחד פגשתי אותו, סיפור אמיתי, ראיתי אותו קצת מדוכדך, לא שמח, אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, הבוקר, לא, אני כל בוקר קם בנץ, הבוקר לא קמתי בנץ, יש לי מצב רוח לא טוב. אמרתי לו, תראה, אמרתי לו, אתה משוגע, אתה יודע? אתה לפני ארבעה חודשים, בכלל לא היית קם בבוקר, כי היית הולך לישון בבוקר, אחרי לילה בכלל שאתה לא יודע באיזה עולם אתה נמצא. עכשיו אתה עצוב מזה שלא קמת בנץ? אמרתי לו, תראה, אתה צריך לרקוד משמחה בכלל שמזה אתה עצוב, שזה מה שאכפת לך. אמרתי לו, רק על הדבר הזה אתה כל היום צריך לרקוד. על זה שאכפת לך, ואתה היית קם בבוקר לתפילה. הוא התחיל להתפלפל איתי, קריאת שמע, לפי המגן אברהם, לפי הגאון בווילה. אמרתי לו, אתה שומע מה שאוזניך, אוזניך שומעות מה שפיך מדבר? אתה לפני חמישה חודשים ארגנת מסיבות, מסיבות של משוגעים באירופה. עכשיו אתה עצוב מהדבר הזה? ברוך השם. זה רק בשמחה הגדולה הייתה הזה. אבל באמת, ער בן אדם שלא יודע כלום, לא חי בשיא ההפך, תוך ארבעה חודשים פתאום הוא רץ אל הקדושה. הזכירו לו. זה הניצוץ שהקדוש ברוך הוא מזכיר לבן אדם, תזכור מי אתה. ברגע שאדם מקבל את הניצוץ הזה, אנחנו רואים, אין פה עכשיו שצריך להסביר לו תורות ודרכים ושיטות, לא, הנשמה, הבן אדם רץ לבד, לבד לדבר הזה. פה יש יסוד מאוד גדול, כל נשמה יודעת מאיפה באנו, זוכרת מאיפה באנו, וברגע שהקדוש ברוך הוא מזכיר לנו את הדבר הזה, פתאום האדם ברגע אחד משנה את כל החיים שלו, בכלל בלי בעיה, בלי שום קושי, אחר כך כדי שהוא יתקן, כדי שיעבור בירורים וכן הלאה, זה קצת מסתירים לו את זה, מסתירים, מגלים, מסתירים, מגלים, זה דרך התשובה, אבל ברגע שמגלים לנו את הדבר הזה, לאדם אין בכלל ניסיון, באותו שנייה הוא רץ אל הקדושה, בכל הכוחות שלו, אז זה, אז לכן, באמת, זה שהבן שפחה גדל לפני הבן מלך, זה בהתגליה של העולם שלנו, אבל בשורש הפנימי, כל אחד מאיתנו קודם כל חווה את הבן מלך, ולאחר מכן צירפו לנו את הנפש הבהמית, וזה יתגלה פה בהולדה, בעולם שלנו, יתגלה קודם הבן שפחה, החשיבות, התוקף של הבן שפחה, אבל זה שיש בתוך הפנימיות שלנו, את הזיכרון הקדום, זה בעצם מלווה אותנו כל ימי חיינו, וזה נותן לנו את הכוח להתמודד עם כל מה שאנחנו צריכים להתמודד, הזיכרון הקדום הזה, לכן רבנו צעק, אין שום יוש בעולם כלל, יש בזה הרבה סודות שרבנו, לא, רבנו זה לא היה איזה פסיכולוג מודרני חכם שרצה להתעסק בעצמה אישית, אז הוא אמר אין שום יוש בעולם כלל, רבנו דיבר בעומקי הסודות של הבריאה, הוא אומר מה זה אין שום יוש בעולם כלל? כי אדם מתייאש, ממה הוא מתייאש? מפה, ממשבר שקרה פה בעולם הזה, משברים שקרו פה בעולם הזה, אבל אומר רבנו אין שום יוש בעולם כלל, למה? כי אם הקדוש ברוך הוא יזכיר לך ניצוץ אחד, מהזיכרון הקדום, זה ברגע אחד בונה את כל המשברים פה, ברגע אחד זה מסדר פה את כל המשברים של העולם הזה, כי כל המשברים של העולם הזה הם מוגבלים למציאות הזאת, כמה הם יכולים להישבר, בסדר, מה שנשבר נשבר פה, ברגע שהקדוש ברוך הוא מאיר לאדם ניצוץ אחד משורש הנשמה שלו שמלמעלה, באותו רגע הכל מסתדר, לכן אין שום יוש בעולם כלל, כי אפשר לבנות, אפשר לתקן את הכל, למה אפשר לתקן את הכל? כי כל הקלקולים הם קרו פה במסגרת שפה של העולם, אבל השורש שלנו מעל זה, ברגע שמאירים לנו משהו מהשורש שמעל, באותו רגע הכל מתרפא פה, בשנייה אחת הכל מתרפא פה, כי זה יותר גבוה מהמקום של הקלקול, אז זה בכללות, זה מה שרבנו אומר, שלפני כמה שנים יצא לי להיות באיזשהו בעיה מסוימת של שלום בית, אז הם היו אצל מטפלת, אישה חרדית מאוד, אישה מבוגרת עם הרבה ניסיון, היא לא חסידת ברסלב, זה חסידות אחרת בירושלים, אז יום אחד שאלתי אותה, היינו קשורים באותו עניין, שאלתי אותה, את לא מתייאשת מהמצב הזה?
אז היא אמרה לי, ובלי, היא לא אמרה את זה מרבנו, היא אמרה לי מהמקום שלה, היא אמרה לי, אני לא מתיישת משום יהודי לעולם. אמרתי לה, למה לא? היא אומרת, תראה, כמה שיהיו משברים, שורש הנשמה של האדם היהודי זה באור אין סוף. ברגע אחד, הקדוש ברוך הוא רוצה מרפא אותו, שולח לו ניצוץ אחד מהאור אין סוף, זה מרפא את הכל. תמיד יש תיקון, תמיד יש בנייה לדבר הזה. זה מאוד התפעלתי מהדיבור הזה, אמרתי לה, את יודעת, את לא חסידת ברסלב, אפילו להישייכת לזה חסידות שמתנגדת לברסלב, אמרתי לה, אבל את אמרתי את הפירוש הכי נפלא ששמעתי על איזשהו ביוש בעולם כלל, זה, על הנקודה הזאת. ובאמת, זה יסוד מאוד גדול בחיים שלנו. עצם העובדה שאנחנו יודעים את זה, ששורש קיים בתוכנו, בחינה פנימית, כל כך גבוהה, כל כך עוצמתית, שתמיד אפשר לרפות ולתקן את כל המשברים שיכולים להיות, עצם העובדה שאנחנו יודעים את זה, זה עצמו נותן לנו כוח גדול מאוד הדבר הזה. כל שכן, אם אדם יכול להתפלל על זה, על הדבר הזה. יש עובר מה שעובר, כל אחד מאיתנו עובר את המשברים והגלים, כל משבריך וגליך עליי עברו של הדור שלנו, שאחד היסודות לבוא לקדוש ברוך הוא, להגיד לקדוש ברוך הוא, תאיר בתוכי, תאיר, תשלח לי ניצוץ משורש הנשמה שלי שמעל כל המשברים. ואני רוצה להגיד משהו מניסיון שלי וגם של אחרים, זה מאוד מאוד מועיל שאדם יודע את הדבר הזה. עצם העובדה שאדם יודע את זה ומתפלל על הדבר, יש בזה תועלת מאוד מאוד גבוהה בנקודה הזאת. עכשיו, נסתכל על כל הסוג, על כל הנושא הזה של הבן מלך והבן שפחה, שנתחלפו מזווית אחרת. כי אמרנו שדברי רבנו הם נכונים ואמיתיים בכלל, בפרט ובפרטי פרטות. בפרט זה בכל אחד מאיתנו. לכל אחד מאיתנו, כמו שאמרנו, קודם כל מכיר את הנפש הבהמית, גדל איתה, חווה אותה, ועכשיו באים לתקן את זה. זה העניין הפרט. פרטי פרטות זה כמובן מה שקורה לנו בכל יום ויום. יש ימים שאדם קם בבוקר ולא יודע בכלל איך קוראים לו, ולאט לאט מתחיל להיזכר. מתחיל בכלל להעיר את הנשמה האלוקית שבתוכו. כי מעצם השינה של האדם, בעצם השינה של האדם, קורה מצב שהאדם מסתלקת ממנו קצת הנשמה האלוקית. אז אנחנו כל בוקר, כל יום צריכים להעיר את זה מחדש. זה בפרטי פרטות. אבל יש גם את כל הנושא הזה, יש גם בכללות. גם בכללות כל עם ישראל יש את הבחינה הזאת, שקודם כל הבן שפחה גדל, ולאחר מכן הבן מלך. בכלל בהיסטוריה של העולם. נתבונן, עכשיו אנחנו נמצאים בפרשיות השבוע, לידוע, פרשיות שנקראים שובבים. אם נתבונן, יש יסוד מאוד גדול שאנחנו לומדים בפרשות האלה, שזה בעצם סדר יציאת מצרים. יעקב אבינו, איך כתוב, אלה שמות בני ישראל היהודים מצרימה, הבאים מצרימה, יעקב וביתו 70 נפש. זאת אומרת שבעצם עם ישראל בזמן יעקב אבינו, איך נגדיר את בעצם את עם ישראל בזמן יעקב אבינו? ברוך השם משפחה, ברוכת ילדים. לא יותר מזה. זה אפילו לא שתי משפחות, זה משפחה אחת. זה המשפחה של יעקב אבינו, 70 נפש, ברוכת ילדים. אבל עם ישראל, בזמן הירידה למצרים, עם ישראל לא יותר מאשר משפחה, ברוכת ילדים. אי אפשר להגדיר אותם אחרת. 70 נפש. יש ברוך השם, בנים, נכדים, וזהו. ה-210 שנה שעם ישראל היה במצרים, אנחנו רואים שבעצם עם ישראל יצא ממצרים עם. ולא רק זה, 60 ריבו גברים מגיל 20 ומעלה, זה, גם זה, ידוע מה שחזל אומרים, זה רק חמישית ממה שהיה מעם ישראל במצרים. זאת אומרת שבעצם נוצרנו ונולדנו ונבראנו בעולם הזה, איפה נבראנו בעולם הזה? במצרים. המקום שבו עם ישראל התגלה בעולם, זה היה במצרים. פה בעצם נולדנו להיות עם, זה בתוך מצרים. באיזה מציאות העם ישראל היה במצרים, בזמן גלות מצרים? ידוע שבספרים הקדושים, רבנו הרי קדוש כותב, ולא הייתה גלות כזאת מעולם. זה הייתה הגלות הקשה ביותר, גלות מצרים זה הייתה הגלות הקשה ביותר, שאנחנו מתבוננים במדרשי חז"ל, מה שכתוב בזוהר הקדוש, ובעוד מקומות בחז"ל, אנחנו רואים שלמעשה עם ישראל היה העם הכי בזוי בעולם באותו תקופה. זה ב-210 שנה היינו בגלות מצרים, אבל במשך 86 שנה האחרונות של גלות מצרים, אם ננסה להגדיר מה היו ה-86 שנים האחרונות של גלות מצרים, הלשון הכי קרובה לזה, השואה. זה היה כמו השואה, הגלות מצרים. אנחנו רואים,
היהודי באותו זמן, בשנים האלה, 86 שנה, שימו לב, השואה היה 5 שנים, 5.5 שנים, זה היה 86 שנה, זה אי אפשר בכלל לתאר את הדבר הזה, איזה מציאות עם ישראל עבר שם. אחד, היהודי לא היה מוכן מוגדר במצרים כבן אדם, סוג של חיה. מה זה אומר? מותר לצות חיות? למה לא? מותר לצות חיות, מותר להרוג יהודי. להרוג יהודי זה היה דבר שבכלל לא היה בזה שום איסור, בוודאי לא חוקי, אבל גם לא מוסרי, גם לא השקפתי. להרוג יהודי זה היה דבר פשוט. פרו קיבל איזה צרת, הרשע הזה קיבל צרת, 3 שנים, המדרש אומר, 3 שנים, שוחט בבוקר 150 תינוקות יהודים, ובערב 150 תינוקות יהודים. בוא נעשה חשבון, זה כמה, ב3 שנים, כל יום 300 תינוקות הוא שוחט, למה? כי החכמים שלו אמרו לו, אם תעשה אמבטיה מהאדם של התינוקות של היהודים, אתה תתרפא. אז אין לו שום בעיה, הוא שוחט, שימו לב, זה מכונת הרג זה. כל יום לשחוט 150 תינוקות בבוקר, 150 תינוקות בערב, ולהתרץ, לעשות אמבטיה באדם שלהם. סליחה? 3 שנים. 3 שנים, תעשה חשבון, זה די פשוט. 300 כפול 365, כפול 3, 900 כפול 365. זה יוצא בערך, קרוב, בערך 300 אלף תינוקות. בלי שום בעיות הוא רגע, הוא שוחט אותם. מדוע? כי היהודי לא מוגדר להיות בן אדם. זה כל השורש של הסיטרא אחרא, זה השורש שלה. ראינו את זה גם באבונותינו בדורות האלה. הגרמנים, ימח שמם וזכרם, וכי יש עם תרבותי כמו עם התרבותי, כמו עם הגרמני? אתם יודעים איזה דרך ארץ, איזה נימוס, זה קונצרטים, זה אומנות, זה תרבות, זה מדע מפותח. בין אדם לחברו, איך הם מדברים בעדינות אחד עם השני. זה, לכן עם ישראל אמר, תראו איזה עם נאור, איזה עם נעלי הגרמנים האלה. בשנייה אחת, תובחים את כל היהודים. לכאורה, אתם, לפי שיטתכם, התרבות הנעלה, הגזע העליון, איך אתם הורגים בני אדם? מה התשובה? הם מעולם לא הורגו בני אדם. הנאצים, מה שמעם וזכה, מעולם לא הורגו בני אדם. יהודי זה לא בן אדם, וזהו, גמרנו. זה, באותו רגע, הכל מותר. הכל מותר במקום הכי תרבותי שבעולם. זה הסיטרא אחרא, זה הקליפה. כל הקליפה מאמינה לבאר את היהודים מן העולם. אז עם ישראל, בעצם, אם אנחנו מתבוננים בזה, נולד, נברא בעולם במקום הכי בזוי והכי שפל. לעומת זאת, פרעו, המלך הכי מכובד בעולם. מי לא מפחד מפרעו, מי לא מכבד את פרעו, מי לא מעריץ ומתבטל לפרעו. כל העולם היו מתבטלים לפרעו. ולעומת זה, עם ישראל, העם הכי בזוי. לכן, זה אחת הסיבות, תכף נראה את זה קצת יותר בעומק, אבל אחת הסיבות שמשה רבנו בא לפרעו ואומר לו, השם אלוקי ישראל שלחני אליך, שלח את עמי ויעבדוני. מי זה השם? מי זה עם ישראל? אמר לו, עם ישראל זה העם הנבחר של הקדוש ברוך הוא, של מלך מלכי המלכים. פרעה אומר, איזה שטות אתה מדבר בכלל איתי? איך יכול להיות העם הכי הכי בזוי בעולם? הבזויים האלה, אתה רוצה להגיד לי, הם נבחרי הבריאה? איך זה יכול להיות? קיבלתי מאבא שלי, שקיבל מאבא שלו, אנחנו כבר דורות, כבר מאות בשנים, אנחנו יודעים מה הסדר הנכון של הבריאה של העולם המתוקן. אתה בא לשנות פה בעצם את סדרי העולם, סדרי הבריאה, איך זה יכול להיות כזה דבר? פרעה לא יכול לקבל בעצם את דברי משה רבנו. זה לא, זה סתירה לכל המהות שלו, לכל ההשקפה שלו, כל החיים שלו. אתה בא להגיד שהבן שפחה, העבד הבזוי הזה, הוא הבן מלך האמיתי, הוא נבחר הבריאה, כל הבריאה זה רק בשבילו? פרעה לא יכול לקבל כזאת, היא טענה. והמציאות לכאורה מוכיחה כדבריו. הנה, אני שולט, כל הכוח, העוצמה, החוכמה, הנאורות, התרבות, הכל בידיים שלי, מסתכל מי הם. דוד המלך אומר בתהילים, אני עבדך בין עמתך. מדוע שואלים שאלה, מפרשים שואלים שאלה. רצית להגיד שאתה עבד השם? למה אתה מדגיש, אני עבדך בין עמתך? בין עמתך בשביל מה? תגיד, אני עבדך. למה בין עמתך? כתוב במפרשים, כתוב איזה תירוץ מאוד יפה. יש עבד שפעם היה בן חורין ונהיה עבד. אז העבד שהיה בן חורין ונהיה עבד, יש לו מושגים של חירות. ובאיזשהו מקום בלב הוא עדיין מתגעגע לחירות. אומר דוד המלך, אני ביחס אליך, אני בן עמתך, זאת אומרת גם אמא שלי עמתך, אני נולדתי כעבד. אין לי מושגים של חירות להשתחרר ממך. כל המהות שלי זה לעבוד אותך.
זה דוד המלך אומר את זה לקדוש ברוך הוא. עם ישראל במצרים, לפרו היו עבדים, בני עבדים, בני שפחות ובני עבדים. זה כבר הרבה דורות, זה כבר היה הרבה דורות שנולדו, גדלו, כל המציאות שלהם זה היו, הם ראו את עצמם הכי בזויים בעולם, עם ישראל. ככה גם עם ישראל ראה את עצמו, חוץ מבודדים שהיו בתוך עם ישראל, כולם ראו את עצמם במציאות הזאת. לכן, הקושי של פרעה לקבל את דברי משה, פה מתעוררת שאלה עצומה, על מי? על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו, אתה אמרת, אנחנו אומרים את זה בבוקר, ואתה גיל, אמרת לנו את זה, והייתם לי גוי קדוש, וכולי, אתה בחרת בנו, אנחנו אומרים, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים, יש לנו תפקיד נשגב מאוד בכל העולם ובכל הבריאה, אם זה התפקיד וזה המקום שאתה נתת לנו, זה אתה בחרת בנו מכל העמים, לא אנחנו בחרנו בך, לא ידענו עוד לבחור בך, לכן אנחנו אומרים בברכת התורה, אשר בחר בנו, הוא בחר בנו. אם אתה נתת לנו כזה תפקיד וכזה ייעוד, איך הבאת אותנו לעולם במצב כל כך בזוי? מדוע זה כך? אומר רבנו, זה הסוד של המעשה מבין מלך ובין שפחה. זה חייב להתקיים בכל מקום שאנחנו נסתכל עליו. בכל בחינה שנסתכל על הדבר הזה, אנחנו נראה איך הבן מלך קודם כל מתגלה בעולם כבן שפחה. בצורה המקום הבזויה ביותר של הלאה. אפשר לראות את זה בעוד היבט. אנחנו יודעים, הסיפור של דוד המלך, לישי 8 בנים, 7 בנים זה הפאר של הדור, איזה מרשימים בהופעה שלהם, חכמים, צדיקים, יראי שמיים, מסכן ישי, ישי כזה צדיק גדול, 7 בנים כל כך מוצלחים, הבן השמיני שלו, השם ירחם, מסכן טוב, הוא מתנחם ב7 בנים, אבל הבן השמיני שלו, והוא יכול לחבר אבון. כתוב במדרש, מי זה היה דוד המלך? איך היו ראו אותו? זה הבן השמיני של ישי. איך ראו אותו? איך היו מכנים אותו? מה? ממזר. אבל העולם שלא ידעו את זה, מחוץ לזה, היו אומרים, תרבות רעה בבית ישי. מה זה תרבות רעה בבית ישי? במילים שלנו מודרניות, בפירוש מודרני. זה שבבניק. מסכן ישי, יש לו בשבבניק אחד בבית, איזה פרא אדם, אי אפשר בכלל לשלוט על הדבר הזה. לכן ישי, מצד שגם דוד, הוא חשב שדוד ממזר, מצד זה שהוא רואה, השם ירחם, אני גם רואה את התכונות של ממזר אצלו, אני רואה, תראה איזה בעייתי זה, אני לא אבא שלו בטוח, ישי אומר, אני לא, זה הנה, הראיית שמה, יש לי 7 בנים, תראה איזה 7 בנים יש לי, איפה היה ישן דוד המלך? מה? בדיר היה ישן, דוד המלך היה ישן בדיר, אפילו שמואל הנביא, גדול הנביאים, רק משה רבנו קיבל נבואה ממקום יותר גבוה משמואל הנביא, כך אומר רבנו הרי קדוש, אפילו שמואל הנביא שנקרא הרואה, שרואה בלמעלה ולמטה, כשהוא רואה דוד, הוא נבעל, אומר מה זה עשיו? זה יהיה המלך הבא של ישראל, השם ירחם, שופך דמים זה הולך להיות, קדוש ברוך אומר לו, קום על רגליך, משיחי בא, ואתה יושב, פתאום הוא מגיד לו, זה משיח השם, זה הנבחר מכל הדורות, דוד המלך, אז איך זה יכול להיות? מה זה מצד אחד, הוא היה בן 28 כששמואל הנביא, זאת אומרת 28 שנים זה שבבניק, תרבות רעה בבית ישי, ובעיני ישי והאחים הוא ממזר בכלל, כל זה. אבל איפה דוד נמצא? איפה הוא נמצא כל הזמן? מה? בדיר, איפה הוא ישן? בלילה ישן בדיר, מה זה הדיר? דיר זה ראשי תיבות, רשע דלויט ידע, זה הנשמה שאף אחד לא משיג אותה. זה הסוד של הבן מלך, יכול שהבן אדם הוא יותר בן מלך, זאת אומרת מעלתו יותר גבוהה, הוא יצטרך יותר לעבור את הבירור של הבן שפחה. זה חוק בבריאה. לכן עם ישראל, שעם ישראל זה נבחרי הבריאה, צריכים לעבור כזה ביזיון, כזה ביזיון של השפלות הכי גדולה במצרים, להיות העבדים. וכך גם נלמד בפרטיות, שכל אדם שמרגיש כל כך על עצמו מבוזה, אם מאחרים, אם מעצמו, לא משנה ממה, שידע שאדם, אז זה מעיד על מעלתו. זה הראיה על מעלתו. כי למה? כי זה סדר בבריאה, זה חוק בבריאה, הדבר הזה. פרעה, לכן, פרעה לא יכול לקבל את דברי משה רבנו. אבל אם אנחנו מתבוננים, יש פה משהו לא פשוט. הוא מקבל מכה אחרי מכה, משה רבנו מוכיח לו, מראה לו, משה רבנו מרים את הידיים, כל המצרים נמשכים. מטה את מתך, כלפי השמיים ברד. פרעה מקבל כאלה מכות, ולא נכנע,
נכון שבשלב מסוים זה כבר לקחו ממנו את הבחירה, אבל במכות, יש אומרים 5 מכות ראשונות, יש אומרים יותר, לא משנה, היה לו עדיין בחירה, והוא לא מוכן להתבטל, הוא לא מוכן לקבל את דברי משה רבנו. פה צריך קצת להתבונן בעומק הדבר, מדוע פרעו לא מתבטל למשה רבנו, מדוע הוא לא יכול לקבל את הטענה הזאת. אמרנו פירוש אחד בפשט, שכל ההשקפה שלו מנוגדת, כל מה שהוא רגע, קיבל, והיה רגיל, מנוגד למה שמשה רבנו אומר. אבל עכשיו, ניכנס קצת יותר לעומק הדבר, נבין בעצם מה עומק השיחה, ועומק ההתמודדות בין משה רבנו לבין פרעה, שזה אחד הדברים העמוקים ביותר, העמוקים ביותר שקרו באנושות, זה בעצם כל השנה הזאת, שמשה רבנו ופרעה מתמודדים זה עם זה, זה השיחות ביניהם, זה המכות של מצרים, וגם נזכור, מכיוון שהתורה היא נצחית, כל זה גם קיים בכל דור ובכל אדם, כל הדבר הזה. בבחינה פרטית זה קיים בכל אדם, הדבר הזה. כדי שנבין את עומקם של הדברים, נגיד קצת הקדמה. הקדמה קצרה, כדי להבין, להיכנס קצת יותר לעומק כל הבירור של משה רבנו עם פרעה. מובא בספרים הקדושים, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בסדר שנקרא, בסדר שנקרא השתלשלות. הרמח"ל קורא לזה הדרגתיות, הצמצום, יש לזה כל מיני מושגים, אבל בעצם זה מהלך אחד. מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא זה, הוא בבחינת יושב בשמיים, הוא בבחינת אור אין סוף. אנחנו פה בעולם הזה, תחת הרבה מסכים ועולמות ובחינות ומדרגות, אנחנו נמצאים פה, בסתר המדרגה. הקדוש ברוך הוא מחיה אותנו, הוא מחיה את העולם, הוא מחיה את הבריאה, אם ברוחניות, אם בנפש ואם בגוף ובממון, בכל דבר, הכל זה שפע אלוקי. כדי שהקדוש ברוך הוא יחיה אותנו, יש, זה מה שהתורה גילתה לנו, זה מה שנקרא תורת הקבלה, תורת הסוד, מגלה לנו שבעצם יש דבר שנקרא המרכבה של הקדושה. מה זה המרכבה של הקדושה? זה הסדר של ההשתלשלות, של האור של הקדוש ברוך הוא, ממדרגה למדרגה, עד שזה מגיע לעולמנו. המקובלים יודעים, למדו, מאיפה המקובלים יודעים את זה? כי הקדוש ברוך הוא גילה את זה לעם ישראל. זה לא סברה אנושית, זה לא שכל אנושי יודע את הדבר הזה. אלא, לכן זה גם נקרא קבלה, שקיבלנו את זה במתנה מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא גילה לנו את כל סדר ההשתלשלות. יש עולמות, יש מדרגות, יש ספירות, יש כל מיני תיקונים, ייחודים, זיווגים וכן הלאה, וכל האור אין סוף יורד ממדרגה למדרגה עד לעולמנו. מה אנחנו יכולים לעשות כדי להמשיך את האור? למעשה התורה והמצוות מגלות לנו מה עלינו לעשות בעולם שלנו כדי להמשיך את האור של הקדוש ברוך הוא, את השפע, את הרחם, שיהיה ברחמים, שיהיה בחסדים, שיחיה אותנו בצורה טובה, בצורה של חסדים ורחמים, איך זה משתלשל. דוגמה, שכל מצווה למעשה זה סדר של המשכה של שפע. אדם מניח תפילין בבוקר, זה פתח צינור. אדם יתעטף בתלית, זה פתח צינור, כל מצווה, כל דבר זה בעצם נעשה, כמו שמובא בספרים הקדושים, על פי כל סודות העולמות. הדבר הזה נקרא מרכבה של הקדושה. מרכבה של הקדושה זה נקרא הרכבת האורות, הייחודים, איך השפע האלוקי יורד מלמעלה עד לעולמנו. וזה למעשה יסוד מאוד גדול, לומדים את זה, המקובלים לומדים את זה בפרטות ובפרטי פרטות, הרבה הרבה תורה יש בדבר הזה. זה יסוד אחד. מכיוון שהקדוש ברוך הוא רצה שבעולם שלנו יהיה בחירה ועבודה וניסיון בין הטוב ובין הרע, וזה לעומת זה עשה אלוקים. לכן כמו שיש מרכבת הקדושה, יש ככה מרכבת הטומאה. יש סדר של השתלשלות, של שפע, של השפעה, שעל ידי מעשים מסוימים אפשר להמשיך אור רוחני, שפע, אפשר להמשיך חיות ושפע לעולם, אבל כל זה בא מצד הטומאה והסית רעך. אז זה לעומת זה עשה אלוקים. המובא בספרים הקדושים, שלמעשה, בוא נתבונן, האם, שאנחנו מדברים כרגע על הנושא, על העניין של המרכבת הטומאה, האם יש מישהו אחר שמשפיע את השפע לעולם חוץ מהקדוש ברוך הוא? האם יש מציאות כזאת? חס ושלום. זה ודאי שאין כזה דבר. אז אם כך, מה זה המושג מרכבת הטומאה? מה זה אומר? אם זה בעצם, יש רק אחד, יחיד ומיוחד, שהוא משפיע ומחיה את הכל, אז איך בכלל יש מרכבת הטומאה? אלא זה סוד גדול, שיש שיטות, יש דרכים, שמשתמשים גם בשמות קדושים, בשמות של מלאכים, הם יודעים הרבה הרבה דברים, יש חוכמה מאוד מאוד עמוקה בדבר הזה,
שהם ממשיכים את כל השפע לעולם על ידי דרכי טומאה. למשל, לדוגמה, בלעם ידע סוג של עבירה, אני לא רוצה להגיד איזה עבירה מצד עדינות הלשון, אבל עבירה מאוד מכוערת, הוא ידע לעשות, ועל ידי זה היה ממשיך שפע לעולם. איזה שפע? מה, הקדוש ברוך הוא נותן שפע מעבירות? האם יש כזה דבר שעל ידי עבירות? כן, יש כזה דבר. אבל השפע בא בבחינת מרכבת הטומאה. מה זה אומר? מה, אז אם כך, אם פה זה הקדוש ברוך הוא ופה זה הקדוש ברוך הוא, אז מה ההבדל בין מצווה לעבירה? אם אנחנו ממשיכים את השפע על ידי מצווה, המצווה הזאת מקרבת אותנו לקדוש ברוך הוא ומגלה לנו שהוא מלך מלכי המלכים. אנחנו מתקרבים אל הקדוש ברוך הוא על ידי השפע שבא מהקדושה. השפע שבא מהטומאה, זה נקרא בלשון הקבלה, זה נקרא בא מאחור. לכן פרעו זה אותיות העורף, שהוא יונק מהאחור. מה זה נקרא הוא יונק מהאחור? מקבל שפע מאחור? הוא מקבל שפע גדול מאוד, מקבל השפעות מאוד גדולות. רק מה? הוא לא יודע שיש את הקדוש ברוך הוא. הוא לא יודע שיש מלך מלכי המלכים שבאמת צריך להתבטל אליו. כל זה, אין לזה תוקף ואמיתות חס ושלום נצחית. זה בשלב מסוים האדם יענש על זה והכל יתבטל והכל יהיה חורבן אחד גדול. ומי שעוסק בזה גם יענש מאוד על הדבר הזה. אבל בשביל הבחירה הקדוש ברוך הוא נותן זמנים, זמן שאדם יוכל לקיים את זה. פרעו, כל המציאות של פרעו זה להיות בעצם השורש של ההרכבה, המלך של מרכבת הטומאה. והם ידעו סודות נוראים. אנחנו לא יודעים מה החוכמה של פרעו. פרעו, שבוע שעבר קצת הזכרנו מאיפה פרעו מקבל את החוכמה. זה הכל בסוד הנילוס והיאור. הנילוס והיאור זה מקום של שער גדול מאוד להשפעת חוכמה. לכן המצרים הקדמונים היו החכמים הכי גדולים בעולם עד היום הזה. עד היום הזה, היום המדענים מתפארים בטכנולוגיה, מחשבים, חלליות, טלסקופים, חקר החלל. אני רוצה להגיד לכם, כל הידיעות של המדענים, הפרופסורים הכי גדולים היום במדע, אם הם היו באים בגלגול במצרים, אתם יודעים באיזה כיתה הם היו? כיתה א' של האוניברסיטה במצרים. זה, לעומת החוכמה של המצרים הקדמונים, הם היו בכיתה א', פשוט היום לא יודעים את זה, אבל המצרים הקדמונים היו פי אלפים יותר חכמים מכל החוכמות של היום. דוגמה לדבר, לפני כמה שנים, מצאו באיזשהו מקום במצרים חנותים. תשאלו היום, תבררו, האם יש מדען אחד בעולם, כן, שיודע לחנות גופה. אף אחד לא יודע בכלל לצוד החניתה. מאיפה הם ידעו את זה? היום מה שהגיעו לאיזה סוג של הקפאה, השם ירחם, של הקפאת גופות. אבל לחנות גופות, לשמור גופה, יש היום, היום יש לנו, בעולם יש גופות של המלאכים הפרעונים לפני יותר משלושת אלפים שנה, הם שלמים לגמרי. יש ממש תמונות של זה, אפשר לראות את הדבר הזה. איך הם ידעו את זה? פירמידות. פירמידות. תשאלו היום איזה כל חברה, קבלנית, הנדסית, בניין בעולם, אם יכולים לבנות פירמידות. שום חברה לא יכולה לעשות את זה. יש שם אבנים שאין שום מנוף בעולם שיכול להזיז את האבנים האלה. באמת, מאיפה הם כל זה ידעו? היה להם חוכמות, היה להם חוכמות מאוד מאוד גבוהות ממרכבת הטומאה. הם ידעו הרבה הרבה מאוד דברים. בדרך אגב, יש בזה גם, לא ניכנס לכל הפרטים, ידוע היום שגם היה להם גם אמצעי תעופה הרבה הרבה יותר משוכללים מהמטוסים שלנו היום, גם מהחלליות שלנו היום. הרבה יותר, זה, מאיפה, אחד המקומות שאנחנו יודעים מזה, אתם שואלים מאיפה? מאיפה אנחנו רואים את הדבר הזה? יש כמה מקורות לזה, אבל אחד מהם, מתי התגלתה אמריקה? טוב, אז כולנו יודעים. יש שאומרים זהב אופיר, יש כמה דעות, אצל חכמי ישראל, בספר סדר הדורות הוא מביא, זה אחד הדעות, זהב אופיר זה הזהב מאמריקה, זה שלמה המלך, נכון? אבל, אם מי שיודע, באמריקה המרכזית ובאמריקה הדרומית, גילו שמה מבנים של פירמידות ממש בדיוק כמו של פרעה, של הפרעונים. לא רק זה, יש ציורים על סלעים בדיוק של דמויות מלכי מצרים. ועוד, יש עוד כמה וכמה סימנים שבעצם הפרעונים, המצרים הקדמונים היו באמריקה המרכזית, באמריקה הדרומית. מאיפה הם היו שמה? איך הם הגיעו לשם? איך הם הגיעו לשמה? אז מישהו שמע פעם על המושג שנקרא מרכבות האלים? מרכבות האלים, זה שבט המאיה, זה שבט של אינדיאנים, יש להם תרבות שלמה, אמונה שלמה, דת שלמה, שנקראת מרכבות האלים. מה זה מרכבות? מה הם אומרים? מה זה אומרים? הגיעו אלינו אנשים, אלים, הגיעו אלינו מרכבות. מי זה האלים האלה שהגיעו? זה היו הפרעונים שהגיעו אליהם.
זה, יש כמה נקודות, כמה מקורות לדבר הזה, שהמדע בתקופת המצרים היה הרבה הרבה יותר משוכלל מתקופתנו. בדרך אגב, אם הזכרנו זה, אני אומר את זה במאמר מוסגר, לא ניכנס לזה עכשיו לעומק הדבר, יש הרבה הרבה ראיות שמהאזור שלנו היו ביבשת אמריקה כבר לפני אלפי שנים. אחד המקורות, הזכרנו את זה לפני כמה שבועות, שלמה המלך, בספרים שלנו, בספרים של צדיקים, אחד מהם זה ספר שנקרא סדר הדורות, שזה ספר מאוד חשוב, זה כתוב בשני מקומות, אבל יש עוד שלושה ספרים שכותבים במפורש, שלמה המלך היה באמריקה. איך הוא הגיע לאמריקה? היה לו נשר, לקח אותו לאמריקה. שעה, לקח לו שעה להגיע לאמריקה. זה עם הנשר שלו. זה בדרך אגב, אם כבר ציינו את זה, אז נוסיף בזה עוד דבר. גם אמרנו את זה לפני כמה שבועות, את הנקודה הזאת, יש, רשי כותב, שעל שתי המלאכים שנפלו מן השמיים, עזה ועזאל, אז זה כתוב, והנפילים אשר היו בארץ. רשי אומר, מה זה הנפילים? מה זה הנפילים? שתי פירושים. אחד שהפילו את כל האנושות, דבר שני, ענקים. בלשון שלנו, נפילים, מה זה נפילים? אתה רוצים להגיד משהו שהוא מאוד גדול, ואנחנו אומרים לו, נפיל. למה זה ענק, בלשון שלנו זה נפיל. זאת אותו משמעות. יש ספר שנקרא אוצר חיים, כתב איזה צדיק מאוד גדול, הוא אומר, הוא מביא ראיות מתוך פסוקים, בספר מלאכים, הוא מביא ראיות, שהנפילים עזה ועזאל הם באמריקה הדרומית. ככה הוא כותב בספר. זה חידוש עצום הדבר הזה, לכתוב את הדבר הזה. אז, והוא אומר, והאזור שבו הם נמצאים נקרא פטגוניה. פטגוניה. הזכרנו זה לפי כמה שבועות, דיברנו על הנקודה הזאת. אז ביקשתי מישהו שיוציא לי את כל החומר על פטגוניה. אמרתי, רגע, אם זה כבר קשור אלינו, בוא נלמד קצת מה זה פטגוניה. פטגוניה זה למעשה, זה בערך שליש מייבשת אמריקה הדרומית, דרומה. זה כולל את ארגנטינה וצ'ילי. זה כל דרום ארגנטינה, ממרכז ארגנטינה, דרומה, וצ'ילי, כמעט כולה, היא נמצאת באזור שנקרא פטגוניה. ביררנו, מה זה השם פטגוניה? מה זה השם פטגוניה? אז למעשה, המאגרים הספרדים הראשונים שהגיעו לפני 400-450 שנה לאזור הזה, הם נתנו את השם הזה, ולמה, מה זה? זה מילה, זה שם שמורכב בעצם משתי מילים, פטה וגוניה. פטה, מה זה פטה? בספרדית, אתם יודעים מה זה? כף רגל ענקית. למה הם קראו לזה כך? כי כשהם הגיעו לשם, הם ראו בשלג ובחול, הרבה מאוד עקבות של כף רגל ענקית, של ענקים. שימו לב איך זה מסתדר עם מה שרשי אומר, והנפילים ואלו הענקים. פטגוניה זה בעצם על שם הנפילים, על שם הענקים. אז כל זה נחזור לעניין של פרעה. פרעה היה לו חוכמה מאוד מאוד גבוהה, מאוד מאוד עמוקה, שהוא ידע, זה גם בא לידי ביטוי, בידיעות מדעיות, טכנולוגיות מאוד מאוד מפותחות שאנחנו בכלל לא יודעים היום, אנחנו פשוט לא יודעים את זה היום. אבל לא רק בזה זה בא לידי ביטוי, אלא זה בא לידי ביטוי של שימוש בכוחות רוחניים, שגם את זה אנחנו בכלל לא מכירים את זה היום. ולמעשה רשי במפורש כותב את זה. כתוב שם, וגם החרטומים עשו בלתיהם. ולאחר מכן כתוב, וגם החרטומים עשו בלהתיהם. יש הבדל. בהתחלה זה כתוב בלתיהם, בלי ה'. ובפעם השנייה זה כתוב בלהתיהם עם ה'. רשי אומר, מה זה בלתיהם ומה זה בלהתיהם? למה התורה שינתה בלשון? פה זה בלי ה' ופה זה עם ה'. מה הסיבה? רשי, לא עכשיו חידושים מזה, רשי על התורה, רשי אומר, בלתיהם זה לשון בלט, שקט, מי זה? שין דלדים, בלהתיהם, רשי אומר, זה לשון להט, מי זה לוהט ובוער? מלאכים, מלאכי חבלה, רשי אומר, בלתיהם זה שין דלדים, בלהתיהם זה מלאכי חבלה, ככה רשי מפרש לנו את הלשון בפרשת שמות. מה זה החרטומים? זה נאמר על עניין החרטומים, שין דלדים, מלאכי חבלה, מה קשור עכשיו שינדלדים ומלאכי חבלה לחרטומים? אלא, אומרים חזל מגלים להם, הם ידעו לשלוט על כוחות רוחניים של מלאכי חבלה ושינדלדים. זאת אומרת, הידיעה שלהם, החוכמה שלהם הייתה כל כך גבוהה, שהם ידעו ידיעות רוחניות גבוהות מאוד. הם ידעו להשתמש בכוחות רוחניים מאוד גבוהים, שזה, רואים את זה מפורש מדברי רשי, בפירוש שלו על התורה. מאיפה הם ידעו את כל זה? זה נקרא הידיעה במרכבת התומה. במרכבת התומה יש ידיעות וחוכמות מאוד מאוד עמוקות.
הם יכלו לעשות מבנים ולשלוט בעמים ולעשות הרבה הרבה פעולות, הרבה הרבה מאוד פעולות בעולם, בעולם שבעצם נתנו להם את השלטון בכל העולם. לכן כל העולם התבטל למצרים. מצרים זו הייתה ממלכה הכי חשובה בעולם. זה לא מגלל סתם הם היו גיבורים זה ידעו להילחם טוב, אלא השלטון, כל מלכות זה מתחיל מחוכמה. הם היו חכמים כל כך גדולים שבכוח החוכמה הם שלטו על כל העולם, המצרים. מאיפה הם יודעים את כל החוכמה הזאת? זה נקרא סוד מרכבת התומה. במובא רבנו הרי הקדוש מסביר שהרי בעצם הידיעה ממרכבת התומה זה גם חלק מבריאת העולם. לכן גם בזה יש השגחה של הקדוש ברוך הוא. איך זה נקרא אצלנו על פי התורה? זה נקרא שם אלוקים. שם אלוקים זה הכוונה, הנהגה, סדר הנהגה שלם בעולם, אבל הוא סדר הנהגה כזה שאפשר להשתמש בו, אפשר להשתמש בסדר ההנהגה הזאת בהכחשת המלכות של הקדוש ברוך הוא, לא להכיר במלכות הקדוש ברוך הוא. ואם משתמשים בשם אלוקים ולא מכירים את מלכות השם, איזה שם זה מקבל? אלוהים אחרים. לכן כל המושג, זה שואלים את השאלה, מדוע התורה קוראת לעבודה זרה בשם קדוש? הרי לכאורה שם אלוקים זה שם קדוש. איך אתה נותן לשם של עבודה זרה שם קדוש? הרי אלוהים אחרים זה המושג של עבודה זרה. מדוע? אלא עומק הדבר זה שכל כוחות התומעה, כל כוחות התומעה, הם מקבלים מסדר ההנהגה שנקראת הנהגת אלוהים, שזה סדר בעצם ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מקיים, משפיע, מחיה, אבל אפשר להשתמש בה בהכחשה, למרוד ולכפור במציאות הקדוש ברוך הוא. כל זה הקדוש ברוך הוא ברא בעולם בשביל הבחירה, זה מיסודות הבחירה הדבר הזה. מה זה, ומה זה ההכרה, או איך אנחנו מתחברים עם מרכבת הקדושה, עם מרכבת, מה זה החיבור עם הקדושה? כל זה נקרא בכללות שם י' ק' ו' ק', שם הוויה. שם הוויה זה בעצם ההכרה במלכות הקדוש ברוך הוא. ואז אנחנו מתחברים עם כל הדרכים להמשיך שפע לעולמנו, חיות, רחמים, חסדים, על ידי הקדושה, שזה על ידי התורה והמצוות, שיסוד כל התורה והמצוות זה להכיר את שם הוויה. מה זאת אומרת להכיר את שם הוויה? יש בזה כמה נקודות, עמוקות, מה זה נקרא להכיר את שם הוויה. הנקודה הראשונה בשם הוויה זה, יש מלך שהוא מלך כל המלכים, כל ההשפעות, כל הכוחות. יש אחד יחיד ומיוחד ואין בלתו אחר שמקיים את כל הבריאה, לטוב ולמוטב, לכל הצדדים. זה היסוד הראשון בשם, בהכרה בשם הוויה. לכן שם הוויה זה לשון מהווה את כל הבריאה. הוא ממציא ומחייב ומקיים את כל הבריאה מראשיתה ועד אחריתה ואין בלתו אחר. זה היסוד הראשון. יש עוד יסוד בשם הוויה, כי כל שם זה סדר הנהגה שלם. לכן יש ההתבוננות וההבנה מה זה השמות הקדושים. היסוד השני בשם הוויה, קודם כל אמרנו, היסוד הראשון, מלך מלכי המלכים. ימציא, ברא, יצר, עשה, מהווה את כל הבריאה מראשיתה ועד אחריתה ואין בלתו אחר. ועל זה אנחנו אומרים אחד יחיד ומיוחד. זה היסוד הראשון. הדבר השני, בסדר, יש כזה דבר. האם זה אומר לי, זה מחייב אותי במשהו? אנחנו עדיין יכולים, יש מלך מלכי המלכים. האם אני חייב במשהו? כן, אני חייב. למה? כי הוא משגיח בהשגחה פרטית על כל נברא ונברא ועל כל תנועה ותנועה, הוא משגיח בהשגחה פרטית. וזה היסוד השני. והיסוד השלישי, הוא רוצה מאיתנו. הוא כן דורש מאיתנו. זה מלך שיש לו דרישות מאיתנו. אנחנו לא חיים פה בהפקרות. לא יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים. כי תשימו לב, זה עוד יסוד נוסף. היינו יכולים להגיד, כן, יש מלך מלכי המלכים, אני מכיר בזה. הוא משגיח בהשגחה פרטית, מכיר בזה. אתה שואל אותי מה הוא רוצה ממני? שאני אהיה אדם טוב. לא, אבל זה לא האמת. זה כן האמת, אבל זה רק חלק מהאמת. מה כן האמת? איך אנחנו יכולים לדעת אור אין סוף, מלך מלכי המלכים, יושב בשמיים, מה הוא רוצה מאיתנו? אנחנו בני אדם פה בעולם הזה פשוטים, קטנים. איך אנחנו יכולים לדעת מה הוא רוצה מאיתנו? מאיפה אנחנו יכולים לדעת מה מלך מלכי המלכים רוצה מאיתנו? איך אנחנו יכולים לדעת את זה? התשובה, התורה והצדיקים מגלים לנו. כל העניין של התורה, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, זה לגלות לנו מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. זה גם כן כלול בשם הוויה. זאת אומרת, זה כבר יסוד שלישי. יש יסוד ראשון, מלך מלכי המלכים. יסוד שני זה שהוא משגיח בהשגחה פרטית. ביסוד שלישי, סליחה, היסוד השלישי הזה, זה לא שהוא רוצה מאיתנו. יש משהו לפני זה. שבחר בנו מכל העמים. למה הוא בחר בנו מכל העמים?
הוא יודע, אנחנו לא יודעים למה הוא בחר בנו מכל העמים, אבל אנחנו יודעים שהוא בחר בנו מכל העמים. דבר רביעי, הוא רוצה מאיתנו, הוא בחר בנו לא בשביל עכשיו, כאילו בסדר שנדע שהוא בחר בנו, לא, הוא בחר בנו והוא רוצה מאיתנו עבודה פה בעולם הזה. מה העבודה? התורה והצדיקים מגלים לנו מה העבודה שהוא רצה. יש עוד כמה יסודות בשם הוויה, אבל זה ארבע יסודות הראשיים במושג שם הוויה. לעומת זה, זה מרכבת הקדושה, זה התחלת ההתחברות עם המרכבה של הקדושה. לעומת זה, שם אלוקים, שזה משם אפשר להתחבר עם הטומאה, שזה הופך להיות אלוהים אחרים, זה יסודות אחרים. יש כוחות בבריאה, השם אלוקים, יש כוחות בבריאה, יש מלאכים, יש שינדלדים, יש כל מיני השפעות שיודעות לעולם, יש דרכים טכניות איך לפעול עם הכוחות האלה, עם הכללים האלה, יש דרכים טכניות איך לעשות את זה, אני אגיד איזה שם תומה, ירד פה שפע, אנחנו לא נגיד את זה, אבל איזה תמה יגיד את זה, יעשה איזה שם תומה, ירד פה שפע, יש להם דרכים. רק מה מבדיל בין מרכבת הקדושה לבין מרכבת הטומאה? אומר רבנו ארי, כל ההבדל הוא בדבר אחד, אין קבלת עול מלכות במרכבת הטומאה. במרכבת הטומאה כל האיש הישר בעיניו יעשה, כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה. ההשפעות של הטומאה לא מחייבות את האדם בשום התחייבות, זה היסוד הגדול, ובפרט בפרט באיזה דבר היא לא מחייבות את האדם. אומר רבנו ארי קדוש בספר שנקרא שער הפסוקים בפרשת נוח, הוא אומר את זה על דור הפלגה, הוא אומר במה זה לא מחייב, בעיקר לא מחייב את האדם להתמודד עם התאווה הידועה, כי האדם בעולם הזה לא רוצה להתמודד עם זה, הם מחפשים את כל הדרכים איך לחיות, להתקיים, להשפיע שפע, לבנות, הכל הם מוכנים לעשות, רק דבר אחד, אל תגיד לי לעבוד על התאווה הידועה, אני רוצה פה חירות גמורה. כל ההתחלה של כל המלחמה בין מרכבת הקדושה למרכבת הטומאה זה בנקודה הזאת, כך אומר רבנו הרי הקדוש, זה בנקודה הזאת. לכן כל מרכבת הטומאה שבעצם משפיעה השפעות ופועלת ועושה הכל הכל, זה הכל בשם אלוקים, וזה הופך להיות אלוהים, הופך להיות עבודה זרה, אלוהים אחרים. כל זה להתיר את תאוות העולם הזה, את כל היצרים, את כל הרצונות הרעים, להתיר את זה, אדרבה. כך שלפעמים לאדם לא נעים להיות אדם רע, אז במרכבת הטומאה גם יש רעיונות איך, למה יש מצווה להיות רע. יש כזה דבר, יש גם, תמיד היה וגם היום יש את זה, רעיונות אפילו דתיים, חייבים להיות מרושעים, רעים, כל זה בעצם תחת מרכבת הטומאה. פרעו הוא ראש למרכבת הטומאה. בזמנו היה ראש לכל מרכבת הטומאה, לכן הוא נקרא כתר דקליפה. הוא יודע, הם ידעו בזה חוכמות עצומות, להשתמש בשינדלדים, מלאכי חבלה, שמות טומאה, להשפיע השפעות. לא רק זה, הם שלטו על כל מי שהיה במצרים, הם שלטו עליו בשליטה מוחלטת, מבחינה רוחנית. כתוב, עבד לא ברח ממצרים. למה עבד? מדרש ידוע. למה עבד לא ברח ממצרים? כאשר היה מגיע לגבול של מצרים, אומר המדרש, מה הוא היה שומע? נביחות של כלבים. היה נבעל, חוזר בחזרה מהכלבים. ולכן התורה אומרת לנו, התורה מספרת לנו, ותדע שבזמן יציאת מצרים, בפרשת בשלח, ולא יחרץ כלב לשונו לכל בני ישראל. תדע לך, באותו לילה אפילו הכלבים לא נפחו. באמת איזה חידוש גדול, בלילה הכי קדוש בבריאה, ליל יציאת מצרים, רק הגאולה תהיה יותר גדולה מליל יציאת מצרים, זה הליל הסדר. כל הניסים הכי מופלאים בעולם, שכינה התגלתה בעם ישראל, בקעת בכורות, הכל, תדעו לכם, גם הכלבים לא נפחו. באמת זה חידוש גדול מאוד, מאוד חשוב לכל הדורות, שיהיה פסוק שלם בתורה שכתוב שגם הכלבים, מה עם החתולים? מה הדין של החתולים באותו לילה? לא מציינים איזה שום דבר. מה חשוב לנו לדעת שכלב לא נבח? אלא ודאי שזה דבר עמוק, זה סוד מאוד גדול, היה של כלב לא נבח. כל הכוח הטומאה של שליטת פרעו על האנושות התבטל באותו לילה, לכן יכלנו לצאת ממצרים. הכלב זה קליפה, זה נקרא כולו לב. מה זה כולו לב? היה משדר לתוך הלב של האדם, תדע לך, אם אתה עוזב את מצרים, אתה עוזב את החיות. פה זה החיות. תראה, לפעמים אני מרביץ לך, פרעה אומר, לפעמים אני מרביץ לכם, אבל תראה מה אתה מקבל פה, אתה מקבל פה את כל התאוות, אתה מקבל פה את כל התאומות, מה, שווה לך? שמה זה היה שומע העבד שהיה מגיע לגבול מצרים, היה שומע נביחות של כלבים, מה זה הכלבים האלה? אם אתה יוצא ממצרים, אתה הולך למדבר שממה נפשית ורוחנית, תדע לה, אין חיות, כל החיות זה פה במצרים, פה התאווה הידועה, כל המרבה,
ומתעמק בנקודה הזאת, הרי זה משובח. ממון, כבוד, גאווה, מה אתה רוצה? כל זה יש לך פה. תעזוב את מצרים, מי יתן לך חיות? מי יחיה אותך בכלל? אין תאוות. מחוץ למצרים זה איזה ענפים קטנים של תאווה שנשלח מחוץ למצרים. מי יכול לעזוב את זה? הנביחות של הכלבים זה בלב, הם היו שומעים את הכלבים, כלב זה כולו לב, היו שומעים בלב. אתה הולך להפסיד את החיים שלך. איך אתה הולך לעזוב אותי? עשית רעה אחת צועקת. פרעה ידע להעניק כזה דבר, זה כישוף. זה היה איזה כישוף מאוד גבוה שפרעה ידע להעניק את זה. הוא היה שולט ממש, זה כתוב בספרים, היה שולט ממש על, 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 כל, על כל הלבבות של, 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 של כל ה... זה נקרא עבדי פרעה. זה המושג הפנימי והעמוק, עבדים, היינו לפרעה במצרים, הכוונה, עבדים לטומאה של פרעה. זה שלכן, כתוב, אחד, זה מה שכתוב בהגדה של פסח, ועבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם. אז, אז כתוב, מה זה פרעה, מה הכוונה? הקדוש ברוך אומר, לא שלחתי מלאכים. יש כמה סיבות, כמה סיבות, למה הקדוש ברוך הוא באמת לא שלח מלאכים שיגלו אותנו במצרים. אומר רבנו אריה הקדוש, אחת הסיבות היא, שהקדוש ברוך הוא אמר, אם אני אשלח מלאכים למצרים, אומר רבנו אריה הקדוש, גם מלאך היה נטמע במצרים. אפילו מלאכים, כל כך תומה הייתה שם, אפילו מלאך היה נטמע שם. אומר הרב דסר בספר מכתב מאליהו, שאלה שמיד מתבקשת, איך יכול להיות שמלאך יטמע? הרי אין לו יצרה, אין לו גוף, איך הוא יכול להיטמע? הוא לא במציאות של תומה וטהרה של העולם הזה, איך הוא יכול להיטמע בכלל? מלא, תגיד, כל בן אדם יכול להיטמע במצרים, אבל מלאך, איך אתה אומר שמלאך יטמע במצרים? אומר רב דסלר, מה רבנו הרי מתכוון? לא המלאך יטמע, אלא בעיניים שלנו היה נטמע. מה הכוונה? מסביר הרב דסלר, שכוונת הדברים היא, היו באים מלאכים למצרים, היו אומרים לנו, בליל הסדר, ליל יציאת מצרים, היו באים מלאכים ואומרים לעם ישראל, באנו להוציא אתכם ממצרים. אתם יודעים מה עם ישראל היום אומרים למלאכים? היו מסתכלים על המלאכים ומתפעלים, וואו, איזה קדושה, איזה אור גדול. אבל מה, לא באתם בזמן הנכון. זה עוד חודש, תבואו עוד חודש. למה עוד חודש? אנחנו כבר חצי שנה מחכים, צריך להגיע תיאטרון מלוב, צריך להגיע למצרים תיאטרון, אנחנו כבר חצי שנה מחכים לזה, לתיאטרון הזה. איזה הופעות יש שם, איזה מוזיקה, מה הולך להיות שם בתיאטרון הזה? אנחנו ממש מכילה, היום אומרים למהלכים, ממש מכילה, אבל זה לא הגעתם בזמן מתאים, עוד חודש אנחנו יוצאים איתכם, מה עכשיו, קובעים איתם, פסח שני, זה היסוד של פסח שני, אומרים את זה בבדיחותה, היסוד של פסח שני זה היום אומרים לו, תשמע, הרי יש פסח שני, בתורה התגלה, לעתיד לבוא התגלה שגם יש פסח שני, תבואו בט"ו באייר, עוד חודש זה, היו דוחים את המלאכים, אומר הרב דסטר, זה הכוונה שהמלאכים היו נטמעים, לא היה למלאכים כוח רוחני להעיר בנשמות ישראל, להשתחרר מקליפת הכלב של מצרים, אבל הקדוש ברוך הוא, שזה אין סוף, והעבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, זהו גילוי שכינה, הכוונה, שהוא ביטל את כל כוחות התאומה של קשירת, של קשירת הקליפת הכלב של נשמות ישראל, וזה עומק הדבר, ולא יחרץ כלבת לשונו, לכל בני ישראל. זאת אומרת, השם, שבוע הבא, עוד לעת שבועיים, נראה את זה יותר בעומק את כל הדבר הזה. יש בזה מהלך שלם בנקודה הזאת, של הביטול קליפת הכלב. אבל פרעה שלט על כל הדברים האלה. הם ידעו את זה. הם ידעו איך לעשות את זה. והוא טוען, פרעה, אחד הטענות שלו, של פרעה, וזה ואחד היסודות של הוויכוח בין משה לפרעה. פרעה אומר למשה, אין מציאות שאדם חי בעולם הזה, בלי שיעבוד לתאווה הידועה. זה אחד הטענות של פרעה. זה האדם חייב בזה. בדבר הזה. משה בא וטוען, לא, יש מציאות אחרת. יש מציאות רוחנית, אלוקית, שאפשר גם לחיות בלי הדבר הזה. הכוונה, או בגדרי הקדושה, לא בגדרי הטומאה. זה אחד הוויכוחים שלו. כל זה נבין שבשעה שמשה רבנו בא לפרעה, מה אומר פרעה למשה רבנו? מי השם אשר ישמע בקולו? מי זה שם הוויה שאתה אומר לי, שיש שם הוויה, שהוא מלך מלכי המלכים, משגיח בשגחה פרטית, בחר בנו מכל העמים. מי השם אשר ישמע בקולו? אומר, השם שלך אני. הוא אומר לו, השם אלוקי העברים שלך אני אליך. הוא גם מגלה לו, יש מלך מלכי המלכים, והוא בחר בעם הזה, איך זה יכול להיות? הוא אומר לו, קודם כל לא שמעתי על שם הוויה. פרעה אומר לו, את האמת, הוא אומר, תשמע, קיבלתי מאבות אבותיי, דורות, ואומר לחרטומים, תביאו לי את כל הספרים שיש לנו. הביאו את כל הספרים, חיפש שם, אם יש שם שם הוויה, פרעה. ואז אומר, הוא מסתכל בספרים שלו, אומר פרעה למשה, משה בוא תראה לי בספרים, איפה יש פה שם הוויה? אין פה שם הוויה, בספרים שלהם אין שם הוויה. איך אגב, איזה ספרים בכלל הוא ביקש להביא? שימו לב, יש ספרים של מרכבת הטומאה,
וזה לעומת זה עשה אלוקים, כמו שיש תורה, ויש תורה שבכתב, תורה שבעל פה, יש ספרים של מרכבת התומה, זה לעומת זה עשה אלוקים, גם היום יש ספרים כאלה, כל הנצרות זה הספרים האלה, זה הכל, זה רק חלק, זה רק איזה גילוי קטן, זה אחד המפרשים הפשוטים של מרכבת התומה, זה הנצרות, האסלאם, הקוראן וכן הלאה, הברית החדשה, זה כל זה, זה רק פירושים נמוכים של הספרים שהיה לפרו, אבל בספרים של מרכבת התומה אין שם הוויה, אין את המציאות הזאת, למה? כי זה סתירה לכל המציאות שלהם, לכן אומר רבנו אריה הקדוש, מה כן היה לו? מה כן היה לו? היה לו 48 צירופים של שם אלוקים, זה, מי השם אשר ישמע בקולו, מה זה מי? מי זה מם יוד? זה, שימו לב, זה שתי האותיות האחרונות של שם אלוקים, כך אומר רבנו, מסביר רבנו אריה הקדוש, אלוקים, נכון? שתי האותיות האחרונות זה יוד מם, זה, יש, ידוע, יש 120 צירופים של שם אלוקים, הכוונה, כוונת הדברים, שאם נשנה את סדר האותיות שכותבים אלוקים, א', ל', ה', י', מ', נשנה את הצירופים שלהם, את הסדר שלהם, יש 120 אפשרויות לצרף את זה. לכל אות, אם נשים את כל אות בהתחלה, יש לה 24 צירופים שונים. זה קצת צריך, זה דבר פשוט, אבל אפשר לראות את זה. פרעו, אומר רבנו אריה הקדוש, היה לו את כל הצירופים של י' מ', מי? זה מי השם אשר ישמע בקולו, הוא אומר, אני לי יש השגות מאוד גבוהות, ב-48 צירופים של שם אלוקים, זה אידיעות גבוהות מאוד במרכבת התומה. פרעו לא מקבל ולא יכול לקבל על עצמו, שיש כזה דבר שנקרא שם הוויה, הוא לא יכול לקבל את הדבר הזה, הוא כל הזמן מתווכח עם משה על הנקודה הזאת, האם יש שם הוויה או אין שם הוויה. גם אומר, אחרי מכת ברד, זה המכה השביעית, השם הצדיק ואני ועמי הרשעים, שימו לב, הפסיק המכת ברד, מה קורה? ויכבד לב פרעה, מיד הוא מכחיש את זה, פרעה לא יכול לקבל שיש שם הוויה. טוב, אבל אתה רואה שמשה עושה לך מה שהוא רוצה, אתה רואה פה מכה אחרי מכה, איך אתה לא מסכים עם משה? מה הסברה של פרעה לגבי משה? משה, אני אגיד לך את האמת, אז אתה יודע עוד קצת כוחות, בכוחות שלנו, אתה יודע עוד משהו שאנחנו לא יודעים. באמת, אם היית בא אלינו ברוח טובה, היינו גם מוכנים להיות תלמידים שלך. אבל אתה בא אלינו בקושי, אנחנו לא יכולים להתבטל אליך. אתה לא באמת פועל ממציאות אחרת ממה שאנחנו מכירים. אתה פועל מאותה מציאות שאנחנו מכירים. רק מה, יש לך איזו ידיעה שאנחנו לא יודעים. עוד מעט אנחנו גם נבטל את זה. אנחנו מספיק חכמים גם לבטל אותך. כי הוא כל כך רגיל לבטל את כל העולם, ברור לו שגם עוד מעט הוא יבטל את משה רבנו. הוא לא מקבל שמשה רבנו פועל מצד שם הוויה. משה רבנו אומר לו, אני לא פועל מצד שמות וזה, אני מתפלל בפשטות, אני אומר לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, תפעל ככה, הוא פועל ככה, כי יש מלך מלכי המלכים מעל כל הכוחות, זה לא עכשיו אני פועל פה בסדרים, אתה יודע כמה חוקי טבע, משה אומר לפרעה, כמה חוקי טבע גם ברוחניות, אני פועל ממקום אחר לגמרי, מצד השגחה פרטית אני פועל, שיש השגחה פרטית. פרעה אומר למשה רבנו, אין כזה דבר. שימו לב, זה כתוב במפרשים, זה קושייה בפרשה וזה תירוץ. כתוב, אחרי מכת צפרדע, שהיה מכת צפרדע, משה רבנו בא לפרעה ואומר לו, התפאר אליי, למתי יעתיר וילכו הצפרדים? תגיד לי מתי אתה רוצה שהצפרדים ילכו. עכשיו, מה זה היה מכת צפרדע? אז זה היה מתנה גדולה, המצרים קיבלו מתנה גדולה מאוד במכת צפרדע. כל מצרי קיבל 12,000 צפרדים כל הזמן עליו. קופשים עליו כל הזמן, 12,000. אם היו חלק מתעיפות, מיד היו כבר איזה מחליפים. אז היה, כל מצרי קיבל במתנה 12,000 צפרדים. בתוך החדר עצמו, בכל חדר במצרים, היה 150,000 צפרדים. ככה היה הסדר של מכת צפרדע. בכל הצדדים היה להם צפרדים. משה רבנו בא, יש איסורים יותר גדולים מזה? להישאר שפוי רבע שעה במצב כזה, זה צריך סייעתא דשמיא, זה צריך להיות נס כדי להישאר שפוי במצב כזה. שבוע ימים אתה מקבל את המכה הנוראית ביותר שאפשר בכלל לעלות על הדעת. משה רבנו אומר, התפאר עליי למתי יעתיר לך וילכו הצפרדים ממך ומעמך. מה אומר לו פרעה? מחר. איך יכול להיות שפרעה אומר לו מחר? בן אדם שקופצים אליו עכשיו 10,000 צפרדים, מה הוא יגיד? מה היינו מצפים שהוא יגיד? עכשיו מיד, מיד עכשיו. אז זו שאלה ששואלים המפרשים על פשט הדבר. אחד התירוצים, תירוץ נפלא מאוד. עמים, פרעה הרי אומר, משה, אתה בסך הכל אסטרולוג יודע, גדול מאוד, אתה יודע משהו בסדרי הכוכבים, כי הכוכבים משפיעים על העולם, אתה יודע, אתה ידעת לפי הידיעה שלך כמונו,
כי גם אנחנו יודעים בכוכבים, בחוכמות הטבע, הרוחני, גם אנחנו יודעים. אתה ידעת שצריכים לבוא צפרדים לעולם. באת ויימת עליי, כאילו אתה נותן, כאילו המלך, מלכי המלכים, מעניש אותי בעונש פרטי, בהשגחה פרטית, שלא שולח את עמו. זה, לא, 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 זה אחד, אתה בסך הכל ידעת אחד מחוקי הטבע. כמו שקריאת ים סוף, זה היה ידיעת משה רבנו בגאות ושפל בים סוף. הוא ידע את זה, הוא ידע מתי יש שפל, משה רבנו, זה אחד ההסברים המודרניים היום, איך זה קריאת ים סוף, אם משה רבנו הסתובב 40 שנה, הסתובב הרבה שנים במדבר, הוא ידע מתי ים סוף יש גאות, מתי יש שפל, הכל מסבירים על פי חוקי טבע, גשמי, רוחני, אבל אין השגחה פרטית, לפי השיטה הזאת, אין מלך מלכי המלכים שמשגיח בהשגחה פרטית. אומר פרעה, משה בא ואומר עליי, התפאר עליי למתי העתיר לכרות צפרדים, אתה בא וטוען לפניי על ידי התפילה שלי, כי הקדוש ברוך הוא שומע את התפילה שלי, והוא מלך מלכי המלכים, לפי התפילה שלי הוא יסלק את הצפרדים. לא, לא. אתה מצפה ממני שאני אגיד לך מיד שילכו. ועכשיו באמת הצפרדים צריכים ללכת מיד. ואתה מצפה, אתה מצפה ממני שאני אגיד לך מיד, ואז אתה תעשה את עצמך כאילו מלך מלכי המלכים סילק את הצפרדים, והכל היה בטבע בעצם. זה אתה רק ידיעות הטבעיות שלך. אומר פרעה, אני מוכן לסבול עוד כמה שעות את הצפרדעים, מלבד להוכיח שמשה רבנו שקרן. משה רבנו יצא ואמר לקדוש ברוך הוא, תשאיר לו עוד יום אחד את הצפרדעים בבקשה. הטיפש הזה רוצה את הצפרדעים עוד יום אחד, תשאיר לו עוד 24 שעות את הצפרדעים. זה הכל היה ויכוח בין משה רבנו לפרעו, האם יש השגחה פרטית, יש מלך מלכי המלכים, הוא משגיח עלינו או לא משגיח עלינו. אז זה עומק הדבר. כל העשר מכות על מצרים, אומר הזוהר הקדוש, באמת, העשר מכות לא היו בשביל המצרים. מה המצרים צריכים עשר מכות? שמשה רבנו יבוא לפרעה, ייכנס אליו לארמון, כמו שהוא נכנס, ייתן לו שתי סתירות ויגיד לו, פרעה, שלח עכשיו את עם ישראל. תוך 5 דקות הוא משלח את עם ישראל. מיד הוא לא רק זה, הוא מלווה אותם בטופים ובמחולות, רק שיצאו משם. אומר הזוהר הקדוש, המכות נועדו לעם ישראל. כי כל מכה, נגוף למצרים, רפוא לישראל. ככה לשון הזוהר. זה רפואה לעם ישראל. מה הרפואה? עם ישראל בעצמו שקוע כל כך בתרבות, בחוכמה, בתומעה של מצרים, שאנחנו בעצמנו אמנו במה שפרעה. זה נקרא עבדי פרעה. שהיינו עבדים לפרעה, הכוונה, אנחנו בעצמנו, זו הייתה הבעיה הגדולה. משה רבנו ראה את הקושי להוציא את עם ישראל ממצרים, לא בגלל פרעה הגשמי, בגלל פרעה הרוחני. איך מוציאים את התומעה הזאת של מצרים מתוך עם ישראל? כל הסדר של העשר מכות זה היה להוציא את תומת מצרים מתוך עם ישראל, לשחרר את עם ישראל מהתרבות הזאת. אבל יצאנו מצרים, כל העשר מכות, כולל יציאת מצרים, זה רק היה שלב ראשון בעצם בכל המהלך. מה, ומאז ועד היום מה אנחנו עושים בעצם? מה עבודתנו מאז ועד היום? משה רבנו הוציא אותנו ממצרים, ורבנו רוצה להוציא את מצרים מתוכנו. זה כל העבודה. כל העבודה שלנו זה להוציא את קליפת מצרים, את התאומה של מצרים מתוכנו. וזה רואים, לצאת מארץ מצרים זה לקח שנה. להוציא את תאומת מצרים מתוכנו זה כבר 3,300 שנה לוקח. ועוד לא הוצאנו את זה בשלמות. רק משיח שיבוא אז יוציא את זה מתוכנו בשלמות. את הבחינה הזאת, את הליקודה הזאת. לכן, כל מה שמשה רבנו מדבר עם פרעה, צריך לדעת, כל זה בכלל, בפרט ובפרטי פרטות. מה הכוונה? בכל אחד מאיתנו יש פרעה. לכל אחד מאיתנו, לכן כל האדם מחולק לצד ימין וצד שמאל. מוח ימיני, מוח שמאלי. בלב, יש את התא הימני, החדר העלייה הימנית והחדר העלייה השמאלית. למה? מכיוון שאנחנו מחולקים לשתיים. בצד הימני יש את משה רבנו, יש את הצדיק האמת. בצד השמאלי יש את פרעה. מה זה? משה רבנו ופרעה כל הזמן מתווכחים בתוכנו. הפרעה הקטן שבתוכנו הוא בא להכחיש, להסתיר את שם הוויה, את ההשגחה הפרטית, מלך מלכי המלכים, קדוש ברוך הוא משגיח עליך בכל דבר ודבר. אבל לכאורה האדם, ברוך השם, מאמין, חוזר בתשובה, לומד תורה, אומר, מה זה, אני לא מאמין? הנה, אני יכול לצאת לך מאמר שלם בהשגחה פרטית, שהקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים. נכון, אתה צודק, אתה יכול לכתוב מאמר שלם. מספיק שנה בישיבה שאדם כבר יכול לכתוב מאמר בזה. אבל לחיות את זה באמיתות הלב, בתוך הלב שלנו, לחיות את משה רבנו, את השם הוויה בתוך הלב שלנו, זה כל החיים אנחנו צריכים לעבוד על הנקודה הזאת. כי אם אדם יודע את ההשגחה הפרטית, יודע שיש שם הוויה,
ויש בזה, אמרנו קודם, ארבע יסודות, אבל יש בזה עוד כמה יסודות, בכל המקום שנקרא שם הוויה, כל הסדר ההנהגה שנקרא שם הוויה, וזה עוד כמה דברים. אם אדם חי את זה באופן פרטי, אדם לא יחס על אף אחד בעולם. למה לא יחס? כי הכל בהשגחה פרטית, אין בלתו אחר. אז אם עכשיו מישהו פגע בי, אם עכשיו מישהו העליב אותי וצייר אותי, קודם כל, אני צריך להבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני בדבר הזה. זה לא... שמעתי בשם אחד הצדיקים, אני לא זוכר את שמו, מתלמידי הבעל שם טוב, שאמר שעל דבר אחד אדם לא צריך להתפלל בעולם, על ביזיונות וירידות. הוא אמר, על ביזיונות וירידות אדם לא צריך להתפלל. למה? אומר, לפני שבאת לעולם כבר בנו לך תיק שלם של ביזיונות וירידות, אתה כבר באת עם זה לעולם, זה כבר לא יעזור. תתפלל להחזיק מעמד בתוך זה. אל תתפלל שזה, לא יעזור, אל תבקש יותר כי יש לך מספיק. אל תתפלל שזה ילך כי זה לא יעזור. תתפלל שתוכל לסבול את זה, שתוכל לקבל את זה בצורה נכונה. אז קיבלנו כבר תיק, זה באנו לעולם עם תיק. אין אדם שלא בא לעולם עם תיק כזה, צריך לדעת, זה לא זה. לא לחשוב, לפעמים חושבים שיש איזה מישהו, מכירים איזה חבר שלא אין ביזיונות או ירידות, אין כזה דבר. אולי אנחנו לא יודעים, אבל כל אחד קיבל את הדבר הזה. ועד רבה, זה בונה אותנו, זה מעלה אותנו. אבל כשמאיר בתוכנו שם הוויה, זה הידיעה, ההרגשה, לקנות בנפש ובלב את ההשגחה הפרטית, זה לכתוב על זה מאמר, שנה בישיבה אפשר לכתוב מאמר לתלמידי חכמים, בנושא ההשגחה הפרטית. לחיות את זה בלב צריך 70 שנה של צעקות בעולם הזה. כל כך קשה, זה פרעו שבתוכנו, הפרעו שבתוך הלב שלנו כל כך כל הזמן צועק. מי השם אשר ישמע בקולו? מי אמר לך שבכלל יש שם הוויה? הבן אדם מוכן לסבול בעולם הזה, ובלבד לא לקבל את הנקודה הזאת. כי זה כל המלחמה, כל הזמן המלחמה הזאת בתוכנו, זה הולך על הנקודה הזאת. יש בזה עוד צדדים, עוד גילויים והיבטים. אחד הגילויים זה, פרעה טוען למשה. אחד הטענות של פרעה למשה זה, איך אתה אומר לי שהסדר התיקון של הבריאה זה, שעם ישראל זה תכלית הבריאה. כי הוא אמר לו, השם אלוקי העברים שלחני אליך. מה זאת אומרת? השם שהוא מלך מלכי המלכים בחר בעם ישראל. הוא אומר, איך אתה אומר, פרעה אומר לו, איך אתה אומר שהבזויים האלה, העבדים, העבדים משלו בנו, העבדים האלה, הבזויים האלה, אתה אומר לי שהם תכלית הבריאה, איך זה יכול להיות בכלל כזה דבר? מה פרעה שבתוכנו טוען? פרעה שבתוכנו טוען, מה אתה חושב? תגיד תודה שאתה יהודי, אבל מעבר לזה, מי שומע בכלל, מי שומע בכלל בתפילות שלך, מי בכלל מעוניין בך, כמה אנשים מסתובבים בעולם הזה עם הרגשה, אחת הבעיות היום בתחום העולם הנפשי והרגשי זה, אנשים לא מכבדים את עצמם, לא מעריכים את עצמם, לא מאמינים בעצמם. דיברתי עם הרבה מטפלים שמתעסקים בנושא הזה, כמעט כל הדור לא מאמין בעצמו, לא מעריך את עצמו ולא מכבד את עצמו. כמעט כולם זה ככה. מאיפה זה בא? זה פרעה הקטן שבתוכנו, שכל מה צועק, מי אתה בכלל? זה פרעה אמר למשה, בכללות הוא דיבר על כלל עם ישראל, פרעה הפרטי טוען את זה באופן פרטי לכל אחד מאיתנו. הוא אומר, מי אתה בכלל? מה אתה רוצה? תגיד תודה לך שאתה יהודי, מה מעבר לזה? והצדיק מגלה לנו את החשיבות שלנו, את הנקודה האמיתית של החשיבות שלנו בעולם. לכן רבנו אומר, כמה ניסיון גדול יש דווקא בנקודה הזאת. יש שיחה ידועה בין רבנו לרבי נתן, שפעם רבנו אמר לרבי נתן, התבעו אותך לאמונה. רבי נתן מאוד התפלא על הדבר הזה. הוא אמר, אני יכול להבין שהתבעו אותי על הרבה דברים, אבל אמונה, הוא היה מאוד חזק באמונה. היה לו עבודה מאוד חזקה. אז רבנו שראה את המחשבות של רבי נתן, אמר לו, לא על אמונה בשם התבעו אותך, על אמונה בעצמך התבעו אותך. אתה לא מאמין בעצמך. מאיפה זה בא כל החלישות הדעת הזאת, שכמעט רובנו ככולנו נמצאים בתוך החלישות הדעת הזאת, כבר לא מאמינים בעצמנו. מאיפה זה בא הנקודה הזאת? זה הפרעה שצועק, איך אתה אומר לי שזה העם הנבחר? הפרעה הפרטי לא מדבר על כלל עם ישראל. מה שפרעה הכללי טוען על כלל עם ישראל, הפרעה הפרטי טוען על כל אחד, טוען לנו על כל אחד, על עצמנו. על כל אחד הוא טוען על עצמו. פרעה הפרטי יכול להכיר, הוא אומר, תראה, כלל ישראל צדיקים, קדושים, כהנים, גוי קדוש, נבחר לאל עליון. אתה, השם ירחם עליך. והוא יכול לכפר עוון. זה בכל... בכל מציאות בעולם תמיד יש איזה נספחים, שוליים, זה, אתה אחד מאלה, אני לא יודע איך, זה, אתה יודע, שהיה בירור הנשמות בסוף, הכניסו איזה נשמה נידחת לתוך עם ישראל, באמת ספק אם אתה צריך בכלל להיות יהודי, יש גם כאלה טענות, אנשים הגיעו למצב כזה שהם הפסיקו להאמין שהם יהודים אפילו, ברוב מה שעבר עליהם, ברוב הביזיונות שעברו עליהם, יש גם כזה מקום, אז מה שפרעה טוען למשה בכלל,
פרעה הפרטית שלנו טוענת לנו את זה בפרטיות בתוכנו. דבר נוסף, בשם הוויה, שבעצם בזה נשלם כל העניין של שם הוויה, זה השלמות, ההשגה הזאת, זה ההשגה השלמה של שם הוויה הזה, זה מה שרבנו אומר בתורה ד', רבנו אומר, כשאדם יודע שכל מוראותיו הם לטובתו, זאת הבחינה אם אין עולם הבא, שנאמר, שימו לב, בשם הלל דבר, באלוקים הלל דבר. מה זה בשם הלל דבר, באלוקים הלל? בין בהנהגה של הרחמים והחסדים, אני יודע שאני ודאי מודה לקדוש ברוך הוא, אבל דוד המלך השיג את הנקודה, גם הדין הוא כולו רחמים וחסדים. אחד הטענות של פרעה הקטן שבתוכנו, זה השם הוא לא טוב, השם לא טוב עם כל אחד מאיתנו. לא, מה אתה אומר, ששם הוויה זה שם רחמים? נכון, אתה צודק, יש אנשים שרואים לזה, יש אנשים שמונהגים ברחמים, היו דורות כאלה, אתה כלפיך הקדוש ברוך הוא לא טוב, הוא לא טוב כלפיך, הוא מענה אותך, הוא מצער אותך, הוא מייסר אותך, והכל מה, אבל מנסים לטעון לו את הטענה, אבל פעם שמענו כזה, בשיחה, אחת השיחות שמענו שהיה חצדי כזה, שקראו לו רבי עקיבא, ואמר כל מה דוד אומר נה לתו אביד, מנסים לטעון את הטענה, אומר, תראה, גם אם רבי עקיבא טען את הטענה הזאת, זה היה בדור שלו, זה לא בדורות שלנו, לא התכוון לדורות שלנו כל מעט, דוד נחמן לתו אביד. וחוץ מזה, גם אם אתה תהיה עקשן ותטען, שבדורות שלנו אומר את זה, זה כלל, כלל גדול, כל מעט דוד נחמן לתו אביד. בכל כלל יש יוצא מן הכלל, איתך הוא מתנהג ביוצא מן הכלל. לא כל מה שהשם עושה זה הכל לטובה, לא תמיד זה הוא לא אוהב אותך, אל תחשוב שאתה, זה מה הוא עושה? הוא מסכסך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. שימו לב, איפה הקושי להלל את הקדוש ברוך הוא? לפי הפסוק של דוד המלך, איפה הקושי? בהשם מהלל דבר, אנחנו מבינים, באלוקים מהלל דבר, שם הקושי, כי זה מידת הדין, זה ההסתרה, זה הגבורות. משם הפרעות אומר, מי השם אשר ישמע בקולו? אין השם, יש רק שם אלוקים, יש רק דינים, יש רק זה. זה הפרעה הקטן שטוען בתוכנו. כשאדם יודע שכל מאורותיו הם לטובתו, זה שלמות השגת שם הוויה. זה לעשות אחדות בשם הוויה. זה לדעת שבאמת כל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בלי יוצא מן הכלל. בין בטובו, בין בעיקור, גם כשאנחנו עוברים מה שאנחנו עוברים, גם כשאנחנו שפלים במקום שאנחנו שפלים, גם כשיורדים לאן שאנחנו יורדים, באמת באמת, כל מאן דוד רחמנא לטב אביד. זה החידוש של רבי עקיבא, שמסר את הנפש על הנקודה הזאת, שכל מאן דוד רחמנא לטב אביד. ובאמת זה יסוד כל האמונה, וכל העבודה שלנו זה לזכות להגיע לנקודה הזאת. וכמה מלחמה צריך את זה? שאדם מקבל איזה צמצום, איזה הסתרת פנים, איזה ביזיון, בפרט שזה ביזיון מתוכו. זה הביזיונות הכי קשים, זה שיום אחד הקדוש ברוך הוא מראה לבן אדם, מה אתה חשבת שאתה צדיק, אתה מהצדיקים של הדור, ולפעמים יש כאלה אנשים שבלב מתפללים, אנשים, זה אנחנו, מתפללים בלב, יהיה רצון שהדור יזכה להכיר מי אני בכלל, שיוכלו לקבל את האור שלי. איך שאדם חושב את זה? איך שאדם חושב את זה? ישר הקדוש ברוך הוא שולח אותו לאיזה ביצה, אומר לו, לך תשחה בביצה הזאת. האדם פתאום מוצא את עצמו באיזה ביצה, אומר, תעזור לי להיות יהודי. פתאום הוא נלחם על להיות יהודי בכלל, פתאום הוא רואה שרוצה להיות אדמור בתאילנד. אתמול הוא היה, הרגיש, יהי רצון שהדור יזכה להכיר בני, היום הוא אומר, על מה שאני יהודי, למה? כי בבוקר הוא קם, הוא יודע שהוא נוסע לתאילנד עכשיו. למה הוא נוסע לתאילנד? כדי ללמד את הגויים איך לעשות עבירות, אין להם חידוש מוחית בלעשות עבירות, צריכים איזה נשרה יהודית, אז מהדמורות של לתקן את העולם, הולך להיות הדמור של תאילנד, אבל באמת גם זה לטובה, למה גם זה לטובה? לשבור את הגאווה שבתוכנו, להראות לנו שלהיות יהודי זה דבר גדול מאוד, יש ימים, ככל שאדם יותר משיג את זה, הוא משיג שבאמת כל מאן דוד רחמנא לטב, כל הנהגתו של הקדוש ברוך הוא זה הכל לטובה, בין בטובו ובין בעיקו, וזה ההשגה השלמה, זה נקרא ההשגה השלמה של שם הוויה, ולכן ביום הכיפורים מה אנחנו צועקים? השם הוא האלוקים, אין שני דברים נפרדים, כל ההנהגה של מרכבת התאומה, שזה שימוש בכוחות, זה בכוחות שיש כוחות בבריאה, נכון, יש כזה דרך, אבל שם אז גם כן זה גם רק שם הוויה, ואם לא נשעבד את עצמנו לקדוש ברוך הוא שם, יום אחד הוא יפרע מאיתנו, כמו שהוא פרה מפרעו, אתה צעקת הרבה על החוכמה שלך, על היכולות שלך, על המלכות שלך, אז אני אראה לך, בעשר מכות אני אראה לך את כל הבחינה שלך, כי באמת אי אפשר לברוח, אי אפשר, אין מציאות, בפרט לא לנו, לעם ישראל, אין מציאות בעצם להתכחש לשם הוויה, לקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא, בסופו של דבר הכל יתברר, אבל עד אז כמה מלחמה יש לנו, והמלחמה שלנו זה הצעקה, השם הוא האלוקים,
כל הכוחות של הבריאה, הכל, זה רק הקדוש ברוך הוא, מלך מלכי המלכים, ואנחנו לומדים איך לקבל את המלכות שלו, איך להשתעבד אליו, זה ביום יום, זה במלחיומות היום יומיות שלנו, כנגד פרעה הפרטי שבתוכנו, כי לפעמים פרעה בא בתוקף גדול, ואומר, לא הכל לטובה, מה זה, זה לא, לא יכול להיות, זה לא הכל לטובה, אז מישהו אמר לי פעם, אמר לי, תראה, אמר לי, אני השגתי, באמת עבדתי על זה כמה שנים, הוא התקרב לרבנו, ברוך השם, חזר בתשובה, התקרב לרבנו, התבודד כל יום, גם כישרוני, אמר לי, תשמע, אני השגתי באמת הכל לטובה. אמרתי לו, תראה, ברוך השם שזה מה שאתה רוצה, ברוך השם שזה מה שאתה עובד, אבל אל תחשוב שכבר השגת את זה. אמר לי, הנה, אני מרגיש את זה. אמרתי לו, כן, אתה, עכשיו אתה מרגיש את זה. אתה יודע מה ילד, אתה יודע מחר בבוקר מה יהיה? מישהו יכול לדעת מה ילד יום? אז אמרתי לו, למה הדבר דומה? משל, למה הדבר דומה? היה איזה יהודי, ברוך השם, ששמע איך שהכל לטובה, והתחיל לעבוד על הנקודה הזאת, בשמיים אמרו, בוא ננסה לראות אותו כמה הוא באמת קנה את זה. יום אחד, הוא איבד 5 שקל. איכשהו ראה שהוא איבד 5 שקל, ישר אמר, השם, כל מה, יש כזה ניגון, כל מה שהשם עושה, הכל לטובה, השם אתה רק טוב, אתה רק אוהב אותנו, אנחנו אוהבים אותך, אתה אוהב אותנו, רקד וזה, וקיבל את זה בשמחה. ברוך השם, הוא מתחזק, הכל לטובה. בשמיים ראו באמת שהוא עובד השם, באמת עובד השם במסירות נפש, אמרו, בוא נחכה עוד, ניתן לו עוד זמן, עוד כמה ימים של התבודדות, עוד חודש של התבודדות, עבודה וזה. אחרי חודש, הוא איבד 200 שקל. שהוא איבד את 200 שקל, לקחנו את זה ככה, זה 2 שניות לדעת אם זה לטובה או לא לטובה, אבל ברוך השם. אמר, השם, כל מה שאתה עושה זה הכל לטובה, רכה, תודה לקדוש ברוך הוא, תודה שאיבדתי 200 שקל, כן הלאה. אמרו, באמת, זה כבר ניסיון שני, זה על פי שני עדים יקום דבר, על פי שתי ניסיונות יקום דבר, באמת צדיק יסוד עולם. אמרו, ניתן לו עוד חודש עבודה. ובאמת הוא עלה, וחודש הוא מתבודד, השם, תעזור לי לראות שהכל לטובה. אחרי חודש, נעשו לו את הניסיון השלישי. איזה יהודי יקץ אותו ב-250 אלף שקל. באותו רגע, אמר, בעזרת השם אני יודע שהכל לטובה. קודם כל, 13 שיטות חיסול, ויש לי חברים שגם ידאגו לעזור לו, מצד מידת החסד, לבוא לתיקון הכללי שלו. קודם כל, לעשה לו תיקון הכללי. ניקח ממנו את כל הכסף, נלמד אותו לקח. נראה, זה נכות, שנה בבית חולים, בכלל, נראה להשאיר אותו בכלל בעולם הזה, אולי יותר טוב לטובתו, בכלל שנביא אותו לעולם שכולו טוב, הכל מידת החסד. אחר כך, אחרי שהכסף יחזור, ואני רואה אותו משלם על זה, אני אשאיר ואני ארקוד ואני אגיד הכל לטובה. אמרתי לו, תדע לך, ברוך השם, שאמרתי לאותו יהודי, אמרתי לו, ברוך השם שאתה עובד על זה, זה באמת דבר גדול, אבל תדע לך, אנחנו אף פעם לא יודעים עד כמה באמת קנינו את זה. ולכל מה להתחנן לקדוש ברוך הוא, תעזור לי ללמוד את זה, אבל ברחמים בחסדים. אל תביא אחד שיקח לי 250 אלף שקל, ואני אראה שאני רץ אליו עם אקדח, רוצה לראות בו, מחפש אותו לראות בו. אל תביא אותי למצב הזה. כי הקדוש ברוך הוא ברגע אחד מביא אותנו למצב הזה. וזה לסיום, נספר, לפני כמה שנים, למדתי, מגיע לאיזה יהודי פעם בשבוע ללמוד. אז יום אחד, מישהו שמע לי, אתה יודע מי זה? אמרתי לו, לא, אמרתי לו, בן אדם מאוד נחמד, לא, אנחנו לומדים, מתחזקים. הוא אומר לי, תשמע, זה היה מלך העולם התחתון, וכל הכנופיות של הפשע בארץ, כולם פחדו ממנו. היה הכי, הכי מסוכן בזה. אמרתי, מעניין, בכלל לא ידעתי מזה וזה. אז ככה, דיברתי איתו קצת על זה, אז הוא סיפר לי משהו, סיפר לי כל מה שהוא עבר, ברוך השם, חזר בתשובה, והיה לו כוחות נפש וכוחות גוף מאוד חזקים לבן אדם הזה, והוא עשה עבודות, באמת עבודות נוראיות לשבור את הרע שבתוכו. באמת דברים נוראים הוא עשה. יוצא דופן, היה אדם מאוד חזק, נפשית וגופנית. היה, זהו, היה הולך באמצע הלילה בחורף לטבול במעיינות קרים, קרח, הוא הולך לשבור את הזה. כאלה בחינות היו לו. בן אדם עם כוחות נפש גדולים מאוד. יום אחד הוא בא ללמוד איתי, הוא אומר לי, תשמע, אני רוצה לספר לך. אני רוצה לספר לך מה היה היום. הוא אומר, היום אני נוסע ברכב שלי, מישהו עוקף אותי, הוא אומר, מישהו עוקף אותי, חותך אותי, כמעט עשינו תאונה, זה היה ממש נס, שלא עשינו תאונה. אמרתי לו, אני התחלתי להרגיש כל הדמים שלי עולים בתוכי. אמרתי, בסדר, טעות, קרה, זה לא נורא. הוא אומר, זה שעשה את זה, יוצא מהרכב, עוצר לידי, מתחיל לקלל אותי בכאלה כללות, אומר, ומברך אותי בכל הברכות שיש בעולם. אומר, איך שאני שומע אותו מברך, אמרתי לו, הרצחת וגם ירשת? מה אתה עושה חטא על פשע? אומר, באותו רגע, אומר, אני פותח את הדלת, אומר, אני מתחיל ללכת אליו, ואני יודע, אומר, אני יודע בשביל אני הולך, אני הולך להרוג אותו. עכשיו, זה מאוד מסוכן, נותן מכה, זה סכנת מוות, הבן אדם הזה. אומר, אני יודע שאני הולך להרוג את הבן אדם הזה.
אומר, באמצע הדרך, זה ברור לי, אומר, ברור לי, אני לא יכול להרוג אותו. אומר, באמצע הדרך, אומר, פתאום היה לי נס, נס גלוי, פתאום אני מבין, פתאום תפסתי בעצם מה אני הולך לעשות, אני הולך להרוג את הבן אדם הזה. אומר, כל כך נבלתי מעצמי, הוא גם מספר לי, הסתובבתי, חזרתי בריצה לאוטו, והתלטתי, ברחתי בכל המהירות מהמקום הזה. אמרתי, עוד שנייה נשאר פה, אני מורג את הבן אדם הזה. הבן אדם הזה חשב שהוא מפחד ממנו. אומר, אני פחדתי מעצמי, כבר לא אכפת לי ממנו בכלל. פחדתי מעצמי מה אני הולך לעשות לו, לבן אדם הזה. ואז דיברנו על הנקודה הזאת, הוא שאל אותי, אבל איך יכול להיות? הוא אומר, אתה יודע, אנחנו לומדים ביחד, אנחנו מדברים, תראה כמה אני משתדל לשבור את המידה הזאת בתוכי. בשנייה אחת, הוא אומר, רק כללה אחת קיבלתי, אני אמרתי, אני הולך להרוג בן אדם. אומר, אני הלכתי לקראתו, בידיעה ודאית שאני הולך להרוג אותו. אז זה לקנות את שם הוויה בתוכנו. כמה זה קשה לקנות את המלכות, לקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא בתוכנו בשלמות, להסתכל על כזה מצב ולהגיד, אם הוא מקלל אותי, השם אמר לו כלל, כמו דוד המלך. כל הבחינות האלה, כל העבודה הזאת, זה העבודה של כל החיים שלנו. זה הכל השיחות בין משה לפרו. זה פרו הקטן שבתוכנו, כל הזמן צועק, לא, אין שם הוויה, לא כל דבר בהשגחה פרטית, לא כל דבר לטובה, לא כל דבר זה המלכות של הקדוש ברוך הוא, אל תגזים בדבר הזה. וזה העבודה שלנו כל ימי חיינו. ירצו שנזכר לזה.